קודם כל, ערב טוב לכולם. שמי אילן לאב. ואל תתפסו אותי במילה בסדר, אבל אני מבקש, כמו שיש לכם עכשיו את החיוכים היפה, ככה שמחים על הפנים, גם שדברים קצת יהיו קשים לשמיעה, בסדר? תשמור על קור רוח, ותלמדו לקבל את הדברים. כמו איזה גברת אחת שאמרה לי באינטרנט, יצרה איתי קשר מארצות הברית, יש יהודייה, שאמרה לי שהיא כבר בהתחזקות כמה שנים, וכל כמה זמן יש לה איזה נפילה רוחנית, היא מתרחקת פתאום, היא עוזבת את הדברים ככה לאיזה שבוע, שבועיים, ואז פתאום היא חוזרת. וכמו שזה קרה לה בפעם הזאת, היא אמרה לי שהיא נכנסה ליוטיוב במקרה, ופתאום היא נקלעה בדרך לא דרך, לא אמרתי מקודם, אין דבר שקורה סתם. מי שמאמין בלב שלם יודע שכל דבר שזז, ותכף תשמעו, הכל מקוון. והסרט הזה, משלחת מעולם האמת, הגיע אליה. היא רואה את הקישור הזה ולוחצת שם הפליי, מפעילה את הסרט, וכמו שזה קרה, היא לא הפסיקה לשמוע את הסרט הזה במשך שעה ו-25 דקות, ואז היא הייתה חייבת לשלוח את ההודעה הזאת. היא אומרת לי, וואו, אתה לא יודע מה עשית. אתה לא יודע מה עשית. עכשיו כמה שבועות, יכול להיות ששבוע, שבועיים הייתי בנפילה רוחנית, במכה אחת החזרת אותי בחזרה למקום. יש אהבת השם ויש יראת השם. אנחנו בספר פרשת יתרו מדברים על עניין של אהבת השם. בפרשת ויתחנן, בספר דברים, בסוף החומש, פתאום מתחילים לדבר על יראת השם. דע שכל רגע שאתה חי, וזה כל מיד התחיל להכניס אותי כאחר שעברתי מה שעברתי, אני מתחיל לקרוא, לשמוע דברים, תבין כל שנייה שאתה חי מה התפקיד שלך, מה אתה אמור לעשות. כל שנייה ושנייה שאתה חי, זה כל רגע שנותנים לך לקחת בו תורה, לקחת בו מצוות. רגע אחד כזה שבזבזת, כמה, ואז מתחיל גם לפרט, כמה קשה המצב בשמיים, כמה אתה זקוק לכל דבר ודבר כזה, כל מצווה כזאת, כל זכות שעומדת לך, כמה תצטרך אותה. פתאום התחיל להתקשר לאנשים, רגע, אבל למה בפחד? למה צריך להפחיד אנשים בצורה כזאת? למה צריך, למה לא באהבה? שבן אדם יש בו פחד, אז הוא קודם כל עולה על המסלול. במילים אחרות, מציל את החיים שלו. וברגע שבן אדם יש לו יראת שמיים גדולה, כשיבוא לו הניסיון הזה, בגלל שהוא אוהב את עצמו, הוא לא יעשה את העבירה הזאת. כי הוא יודע שהקדוש ברוך הוא ישלם לו ויעניש אותו בייסורים איומים על מה שהוא עשה. שאני תכף אספר לכם גם מה זה. בייסורים איומים הוא ישלם על כל דבר כזה. והפחד הזה, כל חייו יעמוד לו בכל רגע ורגע. יעבוד את השם באהבה, אבל כל הזמן ידע מה הפחד, אם הוא עושה חילול שם קודש, השם ירחם, מה מחכה לו בחשבון, מה צריך להיפרע ממנו, או פה בעולם הזה, או שם. לכן העניין הזה של יראה ואהבה, כל הזמן אתם צריכים לשמוע דברים שמחזקים, שיכניסו לכם יראה. בן אדם שהוא פוחד, זה בן אדם שהסיכויים שלו לחתור הם נמוכים יותר. אז ככה, אז אמרתי, שמי אילן לאב, ואני לפני שנתיים וחצי עברתי מקרה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה, שגרם לי בבום אחד לראות את מה שמחכה לי על מעשיי, וגרם לי לעשות את התשובה הזאת ולהיות במעמד הזה ולהיות פה מולכם ולספר לכם את המקרה הזה, שבזכות הזכות הזאת שאני מספר לכם, נראה לי שבזכות זה השאירו אותי כאן בחיים. אני נשוי לרבני שראיתם, מי שהספיק להכיר ולראות, קרמית, אשתי, יש לי 4 ילדים, ואני עוד מהרגע שהתחתנתי, הייתה לי תאווה מאוד גדולה לכסף, רציתי לעשות כסף בכל מחיר, הייתי לומד ראיית חשבון. למה ראיית חשבון? כי ידוע שבראיית חשבון זה מקצוע יוקרתי, ושם התרנגולת מטילה ביצים מזהב. אז הייתי שם. ובזמן הלימודים האלה ראיתי שיש כל מיני תיקים של כל מיני לקוחות שם, שאתה רואה אנשים שלא למדו שום דבר, אין להם ידיעה, יש להם עסקים, יש להם גישה לעסקים, הם מרוויחים הרבה כסף. התחלתי לאבד את העניין לקראת סוף הזמן, התחלתי לאבד את העניין בלימודים. בוא נלך ישר לעניין, בוא נלך לאסוף ביצים מזהב ונהיה עשירים. והחלטתי להקים עסק. ופתחתי עסק שבו דרכו ראיתי את הנס הראשון שלי, זה היה קייטרינג לאירועים. ואנחנו התחלנו להקים עסק ביחד בזמן שהיינו במצב רק בתחילת החיים, שאפילו כסף למקרר של גלידות, של ארטיקים, לא היה לנו 1,500 שקל לקנות את זה.
רגע, אבל כשמקימים קייטרינג כזה צריך לדעת לבשל, מה? צריך להביא שף, לא? וזה הנס הראשון היה הלא טבעי שהיה לי, שהתחלתי להמציא ולבנות מנות ואף אחד לא היה דרך להבין מאיפה זה יוצא לי. אני משפחת אזולאי במקור, אמא שלי בשלנית שאני גדלתי על מטבח מאוד מושקע. ולא היו מה, אפילו הם היו בהלם, הם לא הבינו איך זה קורה. אף פעם הוא לא היה במטבח, אף פעם לא היה עוזר לאמא שלו. מאיפה הוא מוציא את זה? והשם מתחיל לרוץ מאחד לשני, והקייטרינג הזה טס בקצב לא הגיונית. שהתחלנו כבר לעשות אירועים למאות אנשים. וזה לא היה סתם קייטרינג, קייטרינג גורמה לאירועים. מי שמתיימר ויש לו כסף ורוצה לעשות חתונה יוקרתית עם מנות ברמה מושקעות, היה פונה אלינו. וזה טיפס וטיפס עד שהגענו לקהל הכי יוקרתי, הכי ישיר במדינה הזאת. ואז התחילו להיות בעיות, צריכים לעשות השגחת כשרות, מגיע משגיח. הוא אומר לי, תשמע, זה צריך ככה וזה ככה וזה ככה, ואני לא מבין מה רוצה ממנו. אני ראיתי אותו, השם ילחם, ראיתי אותו גזלן, שהוא רוצה עכשיו להציג את המשרה שלו פה, וזה מה שהוא רוצה ממני. הוא היה הולך, ולא הייתי, לא הייתי מתייחס למה שהוא היה אומר. אבל הדברים הגדולים עוד יותר הגיעו עם הניסיון הראשון שהיה. התחילו להזמין אותנו לאירועים יוקרתיים בשבת. ערב שבת. משפחה יוקרתית מכפר שמריה, רשויה, אלומן ידוע, שם גדול, לא יוצא את שמו. והוא מזמין אותנו לאירוע, וכל הבוהמה נמצאת שם, אנשים ידועי שם. ערב שבת. והנה אנחנו עושים את כל העבירות שרק אפשר. קצת אחרי זה לא לקח הרבה זמן, וכל הסיפור מתחיל להתקפל פתאום. כל מתחיל, אנשים מתחילים לא להיות מרוצים מאירועים. אירועים לא נסגרים, נגמרה העונה, אוקיי, מתחילים לעונה הבאה, קיץ הבא, אף אירוע לא נרשם. כל הכוח שמגיע הוא לא מרוצה. והאירוע היה מצוין, זה לא עובד. אדם שיש בו רוחניות ומאמין, מסתכל לשמיים, אומר, הקדוש ברוך הוא, למה? מה עשיתי? אני אגיד בזמן איפה שהייתי אז, איזה? אני ועוצם ידי, הכל תלוי בי, והייתי בן אדם שהוא גברתן שמאוד מאמין ביכולת שלו, מאמין בכוח שלו, אני אביא את עצמי לכל מקום שאני יכול להגיע. וזה לא לוקח זמן, ועסק מתחיל להסתבך, ועד שהגיעו אירועים ואנחנו עושים אותם, וחתונות זה סכומים מאוד מאוד גדולים, כל אחד מכיר ויודע, של עשרות אלפי שקלים גדולים. בסוף האירוע ובן אדם לא רוצה ומבטל לנו, מתחילים להתבטל לנו צ'קים מסכומי עתק. כמו כלום, זה לקח צ'יק צ'ק. החשבון שלנו הוגבל וצרות צרורות. וכבר מתחילים לרדוף אחרינו, כל מיני נושאים, הצ'קים, מה עם הכסף, והחשבון נסגר, ואין. סגרו אותך משמיים. ואתה לא מבין את זה. אתה חושב שיש ביש מזל. אבל אדם כמוני, עקשן, הייתי עשוי מברזל, מפרט. ככה הייתי. לא הייתי מבטר. והמשכתי עד כדי כך, שהייתי צריך להחזיר את המקום שהעסק שלי היה בו, כי לא היה כסף לשלם סחירות, כבר יש שם חוב, ועברתי למקום אחר. בזמן שרודפים אחריות מהרשויות שלו, היינו משלמים כסף. אמרנו, יהיה כסף נשלם. והגעתי למקום אחר, והדין שנקבע לי משמיים, הולך איתי גם לכתובת השנייה. עד שהגענו למצב של קרייסס, זהו, נגמר. כפות. אין לך אפשרות לזוז. שם נגמר העניין הזה של הקייטרינג. יושב בן אדם עם ארבעה ילדים בבית, אומר, מה הולך לעשות עכשיו? חובות גדולים. אין כסף, ועניות ברמה שהקדוש ברוך הוא מודד אנשים, לפעמים הוא סוגר להם כפתור בחגורה, סוגר להם את הבר של הפרנסה. למה? טיפה הם מתחילים לזייף, הוא טיפה סוגר להם. אצלי הוא סגר הקדוש ברוך הוא ככה עד מצב שאיפה שהייתי עומד, אני הייתי קמה נגד כסף. איפה שאני עומד, כסף בורח. אין כסף. איפה שאני עומד, פשוט, כמו בסרטים צורם, אתה רואה את השקלים, קופצים מהרנקים של האנשים, בורחים מהדלת. אין כסף. אין דבר כזה, זה לא אמיתי. עד כדי כך שאפילו בשבת, ערב שבת, אין לך כסף עם מה ללכת לקנות בה. אוכל, אפילו אוף אחד. זה דברים ש... ועדיין אני לא מבין. אני כל כך שמחתי על עצמי, ידעתי מי אני, אני הייתי סוג של חתול כזה שתמיד נופל על הרגליים. אין דבר כזה שאני לא אצא מהמצב הזה. והנה אני עברתי למשהו אחר שמאוד אהבתי כל הזמן. זה עניין הזה של וידאו. ואנימציה, סרטי פרסומות היום שאתם רואים הרבה אנימציה, אנשים עושים אותם, אני עשיתי את זה, בתוך הלחץ הזה, בתוך חובות כאלה, ולחץ נפשי אימים. שנתיים אני יושב מהבוקר עד הלילה ללמוד את המקצוע הזה, להתמקצע בו, שיהיה לי תחום חדש, זה משהו שאני יכול לעבוד מהבית. אין לי חשבון בנק, אין לי כרטיסי אשראי, לא לאשתי יש כרטיסי אשראי, אנחנו במצב
כלכלי, שאין אפילו אפשרות להסתכל קדימה איך יוצאים משם. אף אחד במשפחה אין הורים שיכולים לבוא ולעזור. והתקדמתי בצורה מפליאה, ועוד הפעם, התחלתי לפרסם את עצמי, והנה אני כבר מוצא את עצמי, מקבל חבילות של בר מצווה, ללך לצלם ילדים, אנשים, לעשות להם סרטי בר מצווה, וכל מיני חתונות. והעבודה הזאת שמגיעה לי, ועוד הפעם אני מוצא את עצמי, עוד הפעם עושה עבירות. ערב שבת, אחרי ארוחת ערב, כולם ישנים, אני אומר, חבל על הזמן. זמן עם 60, מה יש לעשות? זמן מת. יאללה, בוא נעשה את הסרט. הלקוח הזה כבר רוצה את הסרטים שלו. בוא נערוך, נעבוד עליהם, כל השבת נגמור את זה. ויש לחץ כלכלי קשה. בוא צ'יק צ'ק נגמור את זה ראשון שני ונקבל כסף. ערב שבת. אני יושב מול המחשב שלי, מול המסכים שלי, יושב ועורך עבודה שצילמתי לפרנסה. האם פה הסיפור מתחיל? מפה דברים מתחילים להיות קשים. אחרי ארוחת ערב, זאת 19:30 בלילה, אני מעריך משהו כזה, הילדים ישנים כבר במיטות, אני לא רציתי להישאר לבד, יש לנו שהיא הייתה איזושהי ספת נוער כזאת בסלון, אשתי נרדמה עליה, זה מאחרי גבי, זאת אומרת, עמדת מחשב פה הייתה ככה, עם מסכי מחשב, עמדת עריכה, ואשתי ישנה מאחריי, בעל הספפה הזאת. אני עם האוזניות, יושב, עובד, ופתאום ברגע אחד אני מרגיש שיש כף יד גדולה כזאת מגיעה אליי לגב וצובטת אותי בכוח. אני קופץ אי אפשר להדמות את זה פה, קופץ מהכיסא בהיסטריה, והפנים שלי נשב בצבע של התקרה הזאת. עכשיו, זה לא רק הכאב, אתה מרגיש תחושה, מישהו עומד לידך, מישהו פה שאתה מרגיש סכנת חיים, ברגע אחד. צוותו אותך כל כך חזק, ואתה במצב עכשיו של סכנת חיים. אין לך שום ידע, אתה לא מבין את הדברים האלה, זה לא הגיוני, זה שובר לך כל מציאות. אני מיד סתובב אחורה, אני הייתי בטוח שאחד הילדים עושה איתי איזשהו קונץ. בא לצוות אותי, אבל יד כזאת. זה לא הגיוני, וזה מגע של משהו שהוא לא חי, זה משהו קר. כשבן אדם נוגע בך, אתה מרגיש את התחושה של האור, יש מגע אנושי. זה לא אנושי. זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. זה היה הבום הראשון. זה היה ההיכרות הראשונה שלי עם דברים לא טובים שקיימים בעולם הזה. אני כל כך הייתי מבולבל וברמות פחד, האדרנלין בגוף כבר קופץ מעל הראש, החוצה. ואני לא שמתי לב אפילו שאשתי התעוררה מהבעלה הזאת ומסתכלת עליי. ואני מנסה לשחזר, היא מסתכלת עליי, רואה אותי בצבעים, כל הזמן היא אומרת לי שהביטחון שלה זה, היא רואה שאני בביטחון, היא בביטחון. ואני משרה המון המון ביטחון באופי שלי בבית. ופתאום היא מסתכלת עלי ככה, רואה אותי כמו עתיקה, בצל סיד. ואני אומר לה, שאני ראיתי שהיא ירה, אמרתי, שמישהו פה, יש כאן מישהו, אני מרגיש שהוא הולך לעשות לי משהו, הולך לתקוף אותי. עכשיו, הרפלקס שלי, הגברתני, כאיש כזה, מיד לעשות אגרופים, מישהו בא, אני צריך לריב איתו פה, אני אשמור על הבית, מי זה? אבל אתה לא רואה אותו בכלל. וזה פחד הרבה יותר גרוע, גם אם היית רואה אריה. אריה בתוך הבית, רץ אליך, זה לא הפחד. אי אפשר להסביר את זה. הנשמה רועדת, כי היא יודעת מה זה. המודעות שלך עם המוח שהוא חי, אתה ער. לא עשו לך את זה בחלום פה שעושים להרבה אנשים שאתה שומע בסיפורים, בא בחלום, בא לו מישהו. לא, אתה אגוס קשה חביבי, אתה קשוח, אנחנו נלך איתך בדרך הכי קשה, בעיניים, כשאתה ער אתה תראה את זה. זה היה הדבר הראשון שנתקלתי בו. אשתי מסתכלת עליי, אני אומר לה, מישהו פה נמצא כאן לידי, אני מרגיש שהוא הולך להחטיף לי כל רגע. ומה היא אומרת לי? לציין שהיא באה מבית מרוחק עוד הרבה יותר ממה שאני בא. מסתכלת עליי ואומרת לי, תכבה את המחשבים מיד, תכבה את המחשבים, כועסים עליך. אתם מבינים מה היא הלחיצה אותי בדבר הזה? היא אומרת לי דבר כזה. עכשיו זה דברים במודעות שאתה יודע, אתה מבין.
אף אחד לא אמר לך, אתה יודע, אתה יודע שהכניסו לה מילים לתוך הפה עכשיו. תכבה מהר את המחשב. ואני עם כל העקשנות שלי ומי שאני, נסגר לי הפה, לא התווכחתי איתה אפילו שנייה. ידעתי שאני עכשיו בצייתנות מוחלטת. צריך שמה בכל שרה, לך ותכבה את המחשב. אם אתה רוצה שהדבר הזה יעזוב את הבית, לך עכשיו תכבה את המחשב. קיביתי את המחשב. מיד הלכתי קיביתי. והיום אני כל הזמן אספר לכם גם מהצד השני. היום אני מבין באיזה מצב הייתי עם הקייטרינג, באיזה צרות היו. והנה הקדוש ברוך הוא אומר, בוא אני אתן לך עוד הזדמנות. בוא תסגור את זה. חובות, ירבצו עליך החובות האלה. כשיהיה מגיע לך, אני אדאג איך להוציא אותך מזה. אבל עכשיו הנה אני אתן לך להתחיל דרך חדשה. קיביתי את המחשב. הלילה הזה, אני לא יודע, לא ברור לי, אני לא יכול לזכור איך הצלחתי להירדם בכלל. אבל הנה ראיתי את הממזריות הזאת של האופי החוצפני הזה שלי. תראי מה פה, אנשים אחרים על דבר כזה ביום ראשון בבוקר הולכים לרב. ביום ראשון בבוקר הולכים לצדיק לבדוק מה זה. אצלי זה לא היה מספיק. זה החזיק 3 שבועות, הייתי משתגע מזה. לא, שבת לא תיכנס, פשוט שבת לא תיכנס בבית שאני נמצא בו, כמו שהייתי מתנהל. אני לא נהנה משבת, אין לי נשמה יתרה, אני לא חווה את החוויה הרוחנית הנעימה הזאת. והנה, 3 שבועות זה לקחת, חודש מקסימום, אתה כבר לא יכול. וכבר בשבת הבאה אחריה, גם כן הייתי מאוד קרוב להדליק את המחשבת הטלוויזיה. זה אשתי, לא, אל תדליק, לא, אל תתפתה. אבל אחרי 3-4 שבועות, משהו כזה לא זוכר בדיוק, טלוויזיה נדלקה, והמחשב נדלק, והכל חזר בחזרה לעצמו. והמשכתי ככה. והסתכלו עליי משמיים, ובדקו, ורצו לראות אולי בכל זאת, משהו כמו חודש ימים של שקט, כביכול, שקט מדומה, שקר מדומה. חודש ימים כזה, של שגרה, ופתאום הכל חוזר, אבל עם כמה הילוכים קדימה. אני אמשיך לעבוד, עוד פעם, כל עבודה שהייתה לי, זה היה במינונים מאוד קטנים, זה היה מינונים של עבודה שיספיקו לבית, וכאילו הקדוש ברוך אומר, אותך הייתי מרעיב ברעב, במדבר, בלי אוכל, בלי מים, זה בשביל הילדים שלך, רק שיספיק להם, שיהיה לך מה לתת להם. הכל היה במינונים היום, עם דברים שלמדתי, עם דברים שקראתי, אני יודע, השתבח שמו, אני יכול מהדברים הקטנים לפענח את הדברים, איך הוא התנהל איתי, ככה נתן לי טיפות, הכל מדוד, חובות לא תשלם, כלום לא תשלם, אפילו את החשבון חשמל שלך לא יהיה לך לשלם, אבל שיהיה לך, ככה בשביל שבת, בשביל הדברים הבסיסיים לילדים שתקנה. והנה אחרי חודש משהו כזה, אני מריח חודש, אני חוזר לשגרה, אני בשגרה כבר, אני עובד, אני עוד פעם שיש פרויקט שאני צריך לעבוד עליו, אני מול המחשבים שלי, עובד מול המסכים, ופתאום במכה אחת, אני מקבל סמרמורת בכל הגוף, רעדה, איומה, אני מרגיש שחדרו אליי הביתה. שעת ערב, עוד 7 בערב, פחד, אימה. כשאני מדבר על פחד, אני לא יכול להעביר לכם את זה במילים, כי זה לא... אתה מסתכל על צדדים, אתה יודע שבכל רגע יש מישהו מאחריך. יש פה דברים מסתובבים לך בבית ודברים מפחידים. זה לא פחד של נניח כמו בלילה, אפילו אישה שיש לה פחד מגנב הרבה יותר מגבר, אפילו אם היא לבד בבית להיכנס גנב, זה לא אותו פחד. זה פחד חרדה שהנשמה שלך רועדת. פה למדתי להכיר את המרכיב של הנשמה בגוף. היא עכשיו רועדת. לא אתה. כשנכנס גנב הוא יפגע בך בבשר ודם, הנשמה זה לא מזיז לה. מה יכול לפגע? הוא לא יכול לפגע, והיא תחזור למעלה. פה הנשמה רועדת. אתה, הגוף זה גולם, בשר ודם, אתה לא מרגיש כלום. אתה לא מבין, אתה רואה משהו? למה אתה פוחד? פחד, אימה, אי אפשר להסביר. השרות שלך בכל הגוף חשמל. אתה לא תאכל, אתה לא תישן, לא יהיה לך רגע נפשי שקט שנייה אחת. זה פחד, אימה. אתה מרגיש שאתה כל רגע הולך למות. זה פחד שאני לא מאחל לאף אחד להגיע למצב הזה.
ואני קורא לאשתי, אני מבקש, תישארי לי עד איזה, פתאום אתה רואה, אתה לא משנה, אתה מי אתה, מה מהמדים שלך, זה לא משנה כמה כוח, אתה רועד מפחד כמו ילד קטן, בוכה שמפחד שיעזבו אותו לרגע, שנייה לרגע לבד. אני מבקש, בוא איתי איתי. ועכשיו שהיא באה ועומדת לידי, לא מבינה על מה אני מדבר בכלל, היא לא מרגישה כלום. לא, את לא מרגישה פה, הם מסתובבים פה אנשים בבית. אמרתי, אנשים, למה אנשים? כי זה מה שאמר לי באינסטינקט, אנשים, איזה אנשים? אפילו לא היה בי את היכולת מרוב שזה רמות פחד, שאתה באובדן שליטה, שאתה לא אפילו מנסה לברור את המילים, אפילו עם האדם הכי קרוב לך בחיים, שהוא יחשוב, בוא נעת, מה אתה זר, מה אתה אומר לו? אני לא תחשוב שאתה מסתובב איזה בורג. דברים כאלה קורים, יש אנשים, כן, אבל אתה לא יכול להסביר לה את זה. אין לך את הרמה הזאת שאתה יכול לבוא ולהגיד עכשיו, שהיא בוא נעת, תשקול מילים, אתה תפחיד אותה. אין, זה מעבר, אתה לא בשליטה. אתה מאופק, עד כמה שניתן, וזה רעד אימה. מאותו רגע שזה התחיל, ואני ככה, ככה, אני כל הזמן, אני פשוט מרגיש את התנועה, את האנרגיה, זה זז לפה, לא רואה כלום עדיין. נהיה לילה, כולם מתחילים להיות עייפים בבית. הילדים כבר מקלחות, הולכים לישון, אשתי כבר גמרה את כל הפקה לילה כבר, מרדימה, משכיבה את כולם, ואני בפחד אם רק שהיא לא תירדם, מה שאני אשאר פה לבד. אני מרגיש שאם אני נשאר לבד, זה הסוף שלי. אי אפשר להסביר. תחושות שאי אפשר להסביר. ולאט לאט הזמן עובר, היא מתחילה, אני רואה את הפפיים שלה, אני כל הזמן עוקב אחר, רק שהיא לא תירדם. והנה נרדמת ואני לבד. וכל דקה ודקה שעוברת בשעון נראית כמו שעה, זה פשוט לא נגמר. כל דקה ודקה שעוברת, אתה ער, אתה לא יכול לישון. אין לישון. אתה יודע שאם אתה ישן, אתה חשוף, הלכת. הם יכולים עוד לבוא, אתה יודע שברות שאתה מסתכל, אתה מביע איזושהי התנגדות, שאולי ברות, לא, תעזבו אותי, אל תתקרבו אליי. אתה לא יודע מה, אתה לא יודע כלום, אין לך שום עניין רוחני, אתה לא יודע מה זה. וככה, אם אני לא טועה, שבוע ימים, די בטוח שזה משהו כמו שבוע ימים, אין יום, אין לילה, ואיך משמיים בישלו לי את הדבר הזה שאני פשוט חיפשתי לראות, היום עם כל העידן של המצלמות, הטלפונים, כל דבר אפשר לצלם היום, תמונה אחת, לא הייתה לי מהשלב הזה, הייתי נראה עם פרצוף של מת, השם ירחם, אי אפשר להסביר את זה, שיש צער על הנשמה, רואים את זה על הבן אדם, היום שאני רואה אנשים, אני רואה שיש לו צער על הנשמה שלו. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. הוא יכול למכור סיפורים למי שהוא רוצה. אני רואה את הנשמה שלו בצער. לא טוב לה. אני הייתי בצער אימים. חוסר שינה. אני לא יושן. זה בינתיים רק עד השבוע הזה. שבוע ימים ככה זה היה. וכל הלילה אני מרגיש שהם זזים בבית. הילדים ישנים. אני בפחד. רגע, צריך לשמור על... אני אבא, לשמור על הילדים שלי. אני צריך לשאר רגע, אבל ממי? אין לי אומץ לך מהחדר הזה לחדר ההוא. אין לי את האומץ לעשות את זה. שבוע ימים. עבר שבוע, עלו עוד מדרגה. זה שבוע, אני מעביר את זה עכשיו ככה, הסיפור הזה השבוע. בלי שינה, בלי אוכל, בבוקר, כשהשמש עולה נצח חמה, ואני יודע אז מה זה נצח חמה, השמש, אני יודע, כש... השמש מתחילה לבצבץ, אני אקבל את הרגיעה שלי בחזרה. אני אחזור בחזרה לעצמי, אני אוכל לישון, יהיה לי שקט. מה הקשר לזה? לא יודע. למה דווקא ביום? לא יודע. אני יודע שהם הולכים, אני מרגיש שהם עזבו את הבית. מי אלה? על מי אני מדבר? לא יודע. שבוע ימים. אחרי שבוע שאני ככה, אני מכין את עצמי עם כל הכוחות שלי ללילה, כי אני יודע מרגע שהחשיכה מגיעה, מה מחכה לי? דרך אגב, בשבוע הזה, התחלתי להתקשר, לא, במיוחד אנשים ספרדים, משפחות מזרחיות, יש להם כל מיני אמונות, הם יודעים, שמע, יש ככה, תשמע מה אני אומרת לך, תיקח מלח, תזרוק בכניסה לבית מלח, זה יפתור לך את הכל. הבית שלי, היית נכנס הביתה, הייתי זורק קילוגרמים של מלח. הייתי כבר מתבייש, אנשים יבואו, בואו, הם התחילו לקשר, מה זה, צור, מגיעים הביתה שם, נכנסים, דורכים, מה זה? צריך לשים מחצלת וקערה של... לעשות וילה של מים לרגליים, לנעליים.
ומה שקורה עם מלח, הוא מייצר לחוט על הרצפה אחר כך. תמיד הרצפה רטובה בכניסה לבית. הייתי... מה לא עשיתי? כבר לא עשיתי חשבון לכלום. אחר כך אמרו לי גם, תשמע, תדליק נר. השלהבת של הנר, היא עושה משהו. שום דבר. כלום. כלום. ועובר השבוע הזה בצורה קשה שאי אפשר להסביר אותה. ואחרי שבוע, ועדיין אני מחויב לעבודות, שאנשים שעשיתי להם עבודות מחכים, רוצים, זאת עם הרוצת הסרט של הזה, וזה אני עושה לו איזשהו סרטון פרסומת שקשור בזה, מחכה איזה חברה, ואני בלחץ, ואני אומר, רק השם ירחם שלא איזה מישהו לקוח, יגיד לי, תשמע אלה, אני רוצה לבוא, לשבת איתך על הדברים, אני רוצה להגיד לך בדיוק מה לעשות שם, אם הם רואים אותי, חבל על הזמן. אם מישהו רוצה לדבר איתי בסקייפ או במסנג'ר, או משהו במצלמה, הלך עליי. אני חושב שאני כנראה מתעסק עם מריח או נושם משהו, שוטה, השם ירחם. מצב שהייתי נראה, ואיך אני חוזר על זה, משמיים דאגו לי, שמתי שבעזרת השם שאני ארפא מהדברים, ויעשה תשובה, שלא יהיה לי תמונה אחת להיזכר בעצמי, איך הייתי נראה אפילו. עבר השבוע, נהיה ערב, ועוד הפעם, במכה, אז אי אפשר לזה, אתה מרגיש, הם נכנסו, הם פה. אבל הפעם זה עלה מדרגה. פתאום, זאת, אני רואה איזה דמות שחורה גדולה כזאת, זאת, עוברת ממקום למקום. לא מאמין למה שאני רואה, זה לא אמיתי. דברים כאלה, כל אחד מאיתנו משורי טלוויזיה היום יודע, סרטים של הארי פוטר. בדיוק זה הדמויה של הארי פוטר. מה שאתה רואה בארי פוטר. ופה כשכבר יש לך מגע עין, אתה ראית. עוד הפעם, לא בוודאות, לא בא מולך עמד, רגע, נסחוט אותך, אבל לאט לאט. זה שלב. עכשיו נראה אותך מתמודד עם זה. חיממנו אותך ככה רק עם תחושות ופחדים, עכשיו אתה גם תראה. ופתאום מתחילים להסתובב לי בבית, זה, כל מיני, הם תזוזתיים מאוד מהירים, זה קצב לא אנושי. הלוא הם לא הולכים. ככה, כאלה, אי אפשר להסביר את זה, פחד אימה. ואני, היום אני מקשר, אם הקדוש ברוך היה רוצה לגמור אותי לגמרי, הוא היה גורם לי שאשתי תפנה לי את הגב. אין אמונה בכלום. זה היה התחלה. לא האמנתי בשום דבר, לא שלא האמנתי, לא הייתי במודעות בכלל. כלום. כלום. עושה קידוש. יש לה הרגשה, במשפחה, ואין שום בעיה אחרי אורחת ערב בשרית לאכול קינוח חלב ויוגת גבינה. מול הטלוויזיה. אין שום בעיה. לאט לאט גם פעם הייתי צם, גם בכיפור זה ירד. הפעם היחידה שהייתי מגיע לבית כנסת זה היה בכיפור, בצעירות, בבית אבי. גם זה הלך, גם שם, לא הייתי סבלנות, לא הבנתי בכלל מה צריך לעשות שם. בקיצור, אני רואה את הדברים, אני רואה באיזה מציאות אני נמצא, רף הפחד עולה, מטפס עוד שלב, ואני מעדכן את אשתי, ואין לה, אין לה כלום מה לעזור לי, פשוט זה נהיה דבר, היינו קונים נרות, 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 תמיד קונים נרות, שיהיה הרבה נרות, וכל פעם נר על צלוחית, ברגע שהם הבאים, הייתי שם נר על ידי. זה לא עזר לי כלום, אבל לפחות הייתי תולה את הביטחון שלי בזה. שבוע ימים. זה לא, אי אפשר להסביר, והכוחות שלך, אתה כבר מתחיל להרגיש שאתה הולך ומתנמק, כבר אין כוחות, לא פיזיים, הגוף, כוחות של הגוף אין פיזיולוגיה, אתה אוכל, הגוף שלך כל הזמן בחרדה, בפחד, הנשמה מוטשת, הנשמה בפנים מוטשת, שבן אדם מגיע לרמות כאלה, הוא יודע להפריד גוף ונשמה, מתי הנשמה גמורה, מתי הגוף גמור, גוף גמור זה כלום, כואב, הוא פצוע, הוא שחוק, משהו, אבל הנשמה גמורה, זה הרבה יותר קשה. ופה ביום האחרון של השלב הזה, אני יושב עוד הפעם, כל הזמן, אני במעט זמן שיש לי, אני כל הזמן עובד, כי אני מחויב הזמנים להגיש עבודות לאנשים, סרטי וידאו כאלה. אני יושב מול המחשב, לבד, ותראה יצא מצב ככה ש... אשתי והילדים, אנחנו גרים במושב, היינו גרים במושב במשק, קפצה להורים, לסבא ולסבתא, אנחנו כולם נהיה לבד. מה שדאגתי שלא יקרה לרגע אחד שיהיה לבד. אין דבר כזה שאני נשאר לבד. מהערב. והנה אני עובד, עכשיו תנסו לכנס טוב לראש מה שאני מסביר.
תנסו טוב טוב לכנס. אני עכשיו עומד מול עמדת מחשב שלי, מסכי מחשב שלי כאן. אני כל הזמן בפחדים, אני כל הזמן מרגיש שהם זזים, ואני מבין שזה מציאות שנכפתה אליי, עליי כרגע אין מה לעשות, אז אני עסוק בעבודה שלי, אני מודע להם, אני פוחד תוך כדי הפחד ואני ממשיך לעשות. אני חי עם זה, אין מה לעשות. ופתאום אני מרגיש שמשהו, הדבר הזה הרוחני שמסתובב פה, פתאום אני מרגיש אותו, אני מרגיש שהוא קרוב אליי, הוא מתקרב, שאני פשוט עוצם את העיניים, אני אומר, השם מרחם, ואני אומר, הנה, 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 הוא הולך לעשות, הוא הולך לקרות עכשיו משהו נוראי. ואני פתאום פותח את העיניים, ונתון שלא אמרתי לכם, אני מתנצל, מחילה, שהם מתעתעים בך, שאתה לא יכול לראות אותו, אם הוא זז ואתה מסתכל, אתה לא תראה אותו. אם הוא עמד באיזשהו מקום, אתה רואה אותו רק מהצדדים של העין, מהזוויות של העיניים. שמע, הקרנית שלך, מרכז הראייה שלך, לא יכולה לראות אותם. אתה רואה אותו כאן. אתה מסתובב אליו, אתה לא נעלם. זה תיאטוע שאי אפשר להסביר. וכתוב בכל המקומות שהקדוש ברוך הוא לא בוחן אנשים במבחנים ובניסיונות שהם לא יכולים לעמוד בהם. אז אמרתי, בזוויות עיניים אתה לא רואה אותם. אתה לא רואה אותם, אתה רואה אותם מפה, אם אתה מיישר מבט הם נעלמים. אני יודע שראיתי אותו, לא יעזור כלום. אני עכשיו לא רואה אותו ואני יודע שהוא עכשיו עושה איתי טריקים של מה שמעולם הרוח אפשר לעשות, שאני רואה אותו, הוא בלתי נראה, אבל הוא פה. אני מרגיש את זה ואני גם ראיתי אותו. וכלום לא יעזור. אני ראיתי אותו, לא ישנה שום דבר. יבוא עכשיו אלף אנשים ותשמע, תראה, אולי מתחים, אולי... לא יודע, חובות יש רב, אולי מזה, לא יעזור כלום. אני ראיתי אותו. והנה ברגע הזה, אני חוזר לאותו מקרה. הנה ברגע הזה, שאמרתי, אחרי שבועים שהם נראים אליי, אני יושב עומד מול המחשב, אני מרגיש פתאום משהו חזק כזה גדול, עצום, מתקרב אליי, עד כך שמה שנשאר לי רק לעשות ככה, יש את הבום שהוא מפיל לי על הראש, הורג אותי. והנה פתאום אני עומד מול המחשב, אני פתאום רואה שהיא דמות בגובה של איזה משהו כמו 2 מטר ומשהו, עומדת פה, ואני כבר מנוסה שבוע, בגלל זה מתחו אותי שבוע, שאני יודע שאם אני מסובב את הראש הוא נעלם. ואני פתאום נהל עם עצמי שיחות ואני אומר, אילן, זה מה שיש לך כרגע. אם מה שאתה מסתכל עליו, תנסה ממה שעכשיו, תנסו לדמיין, אמרתי לכם, תנסו לבחון את הדברים כמוני. תסתכלו עליי ותראו מה אתם רואים מהצדדים. אתם מצליחים לראות. אם יעמוד פה מישהו, אתם תראו אותו. הוא בא עמד כאן, עומד לידי. אני רואה דמות שחורה גבוהה ואימה, איזה אנרגיות יוצאות ממנה. ואני אומר, בוא, אני אנסה לסרוק אותו ולבחון אותו עם מה שיש לי, עם מה שעכשיו פה מהזווית אני יכול לראות אותו, אני חייב לדעת מה זה. אם אני מסתובב, הוא נעלם. והנה הוא עומד כאן, ואני אומר, עם מה שאני מצליח לראות, ופתאום אני רואה איזה דבר כזה, שהוא לבוש במשהו שחור, שפתאום אני רואה שהבד השחור הזה, זה שחור דהוי, דהוי שיש פה כמה גוונים של שחור. אתה יכול להבין על הבד הזה שהוא בין אלפי שנים הבד הזה. ויש פה גוונים של דהוי יותר, דהוי פחות, משהו כזה שאי אפשר להסביר. רק בסרטים של הארי פוטר או סרטי אימה, ממחישים זה נראה ככה. אני רואה אותו כאן, ואני רואה שהוא משלב את הידיים שלו ככה, ואני רואה שהראש שלו מוטה לרצפה. זאת אומרת, הוא עומד, והראש שלו לרצפה, הוא מסתכל לרצפה. אני לא מצליח להבין למה הוא מסתכל על הרצפה, מה יש שם? זה מצב של פחד, שזה כבר שיא שאי אפשר לתאר אותו. כל מה שהם היו רחוקים ממני וזזים, זה כעין וכאפס. שתבינו, המצב הזה, זה מצב שהמוות עומד ליד בן אדם. שיש על בן אדם דין, והחליטו לפרוע ממנו ולשלוח אליו משחיתים משחתי חבלה כאלה, הם עומדים לידו, הוא לא רואה אותם. ואז הם פורעים ממנו את הדין. ופה פתחו לי לראות את הדבר הזה. ומשהו בי נותן לי להבין, אני לא מבין מה לי ולידע קבלה, מה לי לידע מתורות הסוד ודברים ומהזור הקדוש, אבל אני יודע שאין לו אישור לגוע בי. אין לו רשות לגוע בי. זה לא מנע לי את הפחד, זה לא גרם לי שאני אפחד פחות, אי אפשר לפחד פחות. הוא עומד כאן ואני יודע שרגע אחד. זהו, הוא לוקח אותי מפה. אני לא יכול לזוז, אני מפחד לעשות תנועה, מפחד לנשום. אני רואה אותו כאן,
עומד בצורה כזאת, ואני רואה שיש לו כובע על הראש כזה גדול, במידה גדולה שיש מהבד של הכיסוי ראש, הרבה יותר מהראש. אולי 10 סנטימטר, מסתיר. גם אם הייתי רוצה לנסות, הלוא אני רואה אותו בזווית, אני לא יכול לראות את הפנים שלו. הוא עומד ככה, וברגע אחד כבר לא יכולתי. הסתובבתי במכה אחת, עושה את מה שעושה כל הזמן. נעלם. אבל זה לא שינה כלום. זה לא שינה כלום. אני ידעתי, מה שראיתי, ראיתי. באותו רגע שהוא הלך, עזבתי, קמתי מהכיסא, ובמהירות, אימים, יצאתי מהבית. במושב יש לנו חצר מאוד גדולה, יצאתי החוצה לחצר. נתן לי אישי הקלה. כאילו שהדבר הזה לא יכול לצאת בשנייה ולבוא אליי לשם. אבל יצאתי, הרגשתי מין דחף לצאת החוצה, שפתוח סביבי, לא יודע מה. וחיכיתי בחוץ עד שהמשפחה שלי חזרה הביתה. חזרתי איתם, הכנסתי איתם הביתה. פה, במקרה הזה הייתי כל כך עסוק במצב שלי, בצער הזה שאני נמצא בו, זה צער לנשמה, זה צער, אין לה שקט. אין לה שקט, יש עליה דין משמיים, רוצים לקחת אותה, והיא על חוץ שערה עומדת פה. יקחו או לא יקחו? נשמה יודעת תובנות. תגיד, תשמעו עם הסיפור, הוא רק הולך ומטפס. קצת, כמה ימים אחרי, פתאום נודע איזשהו סיפור, היה בתקשורת שרוכב אופנוע ואשתו, באיזשהו טיול אופנועים בשבת, עשו תאונה, התהפכו ונהרגו שניהם. פתאום נודע הידיעה הזאת, שניהם במכה אחת, עולים השמיים בסערה. ואני במצב כמו שאני נמצא נפשי במה שעובר עליי, אני בכלל מסוגל עכשיו ללכת לאיזושהי הלוויה של מישהו. ואין ברירה, אני חייבים ללכת. הלכתי, הייתי בהלוויה הזאת, וכשיצאו הליווי של האלונקות, היום אני מקשר, הרחתי ריח של מוות. היה עליי, כבר הייתי, בלי להבין, הנשמה שלי כבר בין חיים למוות, אני בין העולם שמה לפה. פתאום אני רואה נפטרים ואני מרגיש מאוד קשור אליהם, מאוד מאוד, לא קשר של מישהו שהכרת ואתה בא לערך, אתה מרגיש שאתה מזדהה איתו, בלי להסביר. באתי לנפטרת, ואמרתי לה דברים מאוד אישיים, שמתי פשוט, ואסור לגוע בנפטר. שמתי את ידי על ידי על התכריכים, אמרתי לה שדברים מאוד אישיים שאני מאוד מעריך את מה שהיא עשתה לי ואני לא אשכח לעולם. גם אליו הלכתי. נגמרת ההלוויה, אנחנו חוזרים הביתה. ואני מרגיש שיש איזה משהו איתי שנכנס איתי הביתה. אי אפשר להסביר. משהו נכנס איתי הביתה, אני רואה אותה שאני לא יכול להיות. אלה שבאים פה לעשות איתי מה שעושים איתי באים מהשקיעה. השינדה הילדים האלה באים בלילה, זה לא מסתדר לי. אני כבר נהייתי, אני בנוי על זה. אם אני עוד יכול לנוח, אני אנוח לפני שהחושך מגיע. חושך מגיע, הם באים. זהו, נגמר, אני כפות פה לכל הלילה הזה. בחיים שלי לא עקבתי על השעון עוד סיבוב של דקה. עוד דקה, עוד דקה, נו, מתי כבר הגיע הבוקר. אי אפשר להסביר את האיסורים האלה. אי אפשר. ואני מגיע הביתה מהלוויה הזאת, ואני פשוט מרגיש אי שקל. אני מרגיש שיש משהו איתי בבית מסתובב. לא יודע מה זה. והנה חשיכה מגיעה, ועוד הפעם, כמו כל פחד שלי, הנה הילדים הולכים לישון, ואשתי גם כן נרדמת, מתעייף, אין לה כוח. נשארתי לבד. האימה שלי שוב פעם חוזרת. אתה עכשיו לבד, ואתה מרגיש אותם, ואתה במצב שאתה כבר רואה אותם, ואתה לבד. עכשיו אתה מסתכל על בני הבית, אתה אומר, לא הייתה מנורה אחת שהייתה קבועה בבית. קניתי את הספירלות החזקות האלה של העוצמה האדירה של אור יום, וכולם דולקות. אין שירותים, מקלחת, הכל דלוק. הכל דלוק. וזה לא עוזר כלום. זה מין תרופה של ילדים כזה. מפחיד, תדליק את האור. זה לא עובד. ומגיע המצב הזה ככה, ואני מרגיש שיש איתי משהו, ובסביבות השעה 3 לפנות בוקר, משהו כזה, אני יושב על הספה, אני מוצא את עצמי יושב על הספה ככה מגולגל באיזושהי צורה של... היום אם אני הייתי רואה את זה, אני פשוט הייתי מתחלחל מעצמי, באיזה מצב הייתי.
אדם עם ביטחון כזה כמו שהיה לי, איך מביאים אותו מהשמיים, ככה הופכים אותו לשבלול. אני יושב ככה ופתאום אני מרגיש איזשהו דחף להזיז את הראש לצד השני, לעבר המטבח, ומה אני רואה? ליד המתקן של המים. על המתקן של המים יש בקבוק מים הפוך, בגובה של הקצה של הבקבוק מים הזה, אני רואה כדור אור לבן גדול, מואר באור עצום, ויוצאות ממנו קרניים לכל הכיוונים. אור עצום, כדור. מה אתה יכול להבין מזה? אני יודע בוודאות שזאת הנפטרת הזאת. אני יודע שזאתי, ואני יודע שהיא מרחמת עליי, היא יודעת מה עובר עליי, היא יודעת הרבה דברים שאני לא יודע על עצמי, והיא מרחמת עליי, היא באה אליי לפה. איך אתה יכול לדעת דבר כזה? קודם כל, להתמודד עם המראה הזה, זה לא הגיוני. איך בן אדם אנושי בזמן שהוא ער, רואה דברים כאלה שרק בעולם הבא רואים אותם, ונשאר עוד בדעתו? ורואה את הדבר הזה, ויודע שזאתי, ויודע שהיא באה לפה, בגלל שהיא באה מרחמים, היא מרחמת עליי, היא רואה, היא יודעת מה עובר עליי. איך שלא יודע, עבר, נגמר הלילה הזה, הגיע בוקר, עבר היום הזה, ואני מגיע למצב, מי התובנה, מרגע שהיא הגיעה, פתאום מגיע מקרה, לא מקרה, ש... בעלה הנפטר מסתבר שיש לו אחות שאני לא ידעתי, והיא באה בדרך, זה פשוט ניסי שמיים, בדרך הפייסבוק יוצרת קשר ומתחילה לדבר עם אשתי ונוצר ביניהם איזשהו קשר, והיא מספרת על חוויות עם הנפטרים האלה כבר, ואשתי מספרת למה קורה איתי, והן מתחילות לארגן פגישה, והיא מגיעה אלינו הביתה, ואז היא באה ומספרת לי שאני חייב ללכת לרב, חייבים ללכת אל רב דבר כזה. אני אומר, מה זה רב? אלה שומעים עליהם כל הזמן בטלוויזיה? זה גנב, ההוא גנב, זה נתפס על גניבה. מה זה רב? אני לא מאמין באף אחד. אתה צריך ללכת, ומתחילה לספר על הצדיק שהציל את חיי, צדיק ניסים מויאל, מי שמכיר, גירה, צדיק ניסים מויאל שליטה, שיזכה לחיים באמת ארוכים ובריאות, הוא מציל אנשים על ימין ועל שמאל. והיא אומרת לי, תקשיב, אני הייתי אצלו לא פעם, אני גדלתי אצלו, כל הילדות שכל הזמן הייתי אצלו, ואבא שלי אצלו, אתה חייב להגיע אליו. אתה חייב להגיע אליו. ומשהו מכוון אותי, תקשיב למה שהיא אומרת. במצב של גזירת עניות כל כך קשה, איך יצא המצב מקוון, שאני יום או יומיים אחרי, אני מגיע לצדיק הזה, ויש לי כסף בכיס. ימים שאני לא זוכר, גזרו עליי גזרות עניות קשות מאוד משמיים. שאני לא זוכר מרמות שהיינו עושים אירועי קייטרינג, והכספים היו לנו בעשרות אלפים, היינו סופרים אותם, למצב שאתה לא מוציא 100 שקל מהכיס. עד לשם, יכולים שמיים להביא אותך, מה זה 100 שקל זה הרבה. והנה פתאום יש לי כסף בכיס במזומן, להגיע לצדיק הזה. אז היא נותנת לי איזושהי יצא, אומרת, תקשיב, אני ממליצה לכם שאני אבוא ואני אכנס איתכם יחד, כי צריך להבין את השפה של הצדיק. זה אנשים שמדברים מעט, בקושי מדברים, כל מילה יש לה משמעות, ויכול שאתה תצא ממנו, לא הבנת כלום. אנחנו נכנסים לצדיק, מגיעים אליו, ופה, נכנסים שלושתנו, אשתי, המכרה ואני. כמו שאנחנו נכנסים אליו, מגיע תור שאנחנו נכנסים אליו לחדר, מסתכל עלינו כולנו ככה, כאילו מתעלם מהם, הוא מתביית בי, הוא לא עוזב אותי, הוא מסתכל עליהם ממבט, האם אני יכול להבין, לתרגם שאני כבר בקשר כבר טוב עם הצדיק, ואני הרבה שם, הרבה פעמים הייתי שם, הוא הסתכל עליי מבועת, מבועל מהמצב שאני נמצא בו, עוד לפני שאני מוציא מילה מהפה, הוא מסתכל עליי, מצביע עליי ככה עם היד, אומר לי, אתה עברת הרבה. עוד הפעם, הטיפוס הזה, מה זה הרבה, מה הוא מנסה עכשיו, אבל למה דווקא אני? למה לא תדבר פה? הנה, יש פה עוד, למה אני? אתה עברת הרבה. אני בא להתחיל לספר, אני רואה אותו כבר בגימטרי, מתחיל לעשות כל מיני דברים,
וישר הוא מתחיל, פדיון הנפש, וצריך לעשות פדיון הנשמה, ותיקון, או, איזה דברים, הוא אומר, ואז הוא מתחיל להגיד, תשמע, ואז הוא אומר, כמה זה עולה, ואיך שהוא אמר את זה מיד, היצר השתלט עליי, הנה, אתה רואה? כסף. כל מה שהם רוצים זה כסף. תראה איזה מצב אתה, אתה מטייל פה בין חיים למוות, אין לך כבר למי לדבר, זה רק מישהו, רק קדושה יכולה להציל אותך, והנה יצר המשתלט עליך, ישר, אתה רואה כסף. היום שאני יודע שתיקונים כאלה זה תיקונים שעושים אותם בלילות, וזה קבוצה של תלמידים חכמים שיושבים שעות, לילה, לילה. או מה אתה רוצה שיעשה את זה בחינם? והנה במצב של עניות גמורה, אני מגיע, מרוב הבעלה אני אפילו לא, היום בדיעבד אני מעכל את הדברים, איך אני מגיע אליו עם כסף בשביל התיקונים האלה? הוא אומר איתי את הדברים האלה, גם עבר, דיבר גם עם אשתי וגם אמר מה צריך לעשות. 12 יום התיקון. מסביר לי אשתי, יש נרות להדליק, יש ברכה, כל יום משמותם של צדיקים. לעשות את זה בעקביות. יום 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 יום, לא לוותר על רגע אחד. אז הוא מסתכל עליי ואומר לי, תהיה חזק, ימים, ימים קשים יהיו. אז ימים, על מה הוא מדבר? לא יודע. ואני יוצא משם סקפטי לגמרי, ועוד שם אם אני אני רואה כל מה שיש לי, הכסף שמזומן שקיבלתי, אמרתי, הרף, לפחות יהיה לי טיפה שקט עכשיו, יש עליי קצת כסף, והנה עכשיו הכל הולך. אני לא הייתי מספיק מבין שסידרו לי את זה, שזה יהיה פה כדי שהוא יגאל אותי. ואני חושב על עצמי שיהיה לי כסף למכולת. אני לא מבין שהכסף הזה, אתה תקווה ברב, אין בעיה, מגיע לך. זה חלק מה... ותגיד תודה שדנו אותך על עניות. כי יש הרבה דרכים להביא בן אדם בייסורים קשים מאוד, לא עלינו חס ושלום, שלא נגיע לזה. תגיד תודה על עניות. ואנחנו חוזרים הביתה בדרך עם המכרה, היא מתחילה לפרש ולהסביר לנו, אבל אף אחד לא יודע מה זה תהיה חזק, מה זה תהיה חזק. הגיע הביתה, ועוד הפעם, אני כמו סטופר אחורנית סופר, שלא יגיע הלילה. אני מגיע, לא יעזור, אף אחד לא יכול לעצור את זה. מגיע הלילה, ועוד הפעם אני מגיע למצב הזה, והערב, הזמן מתחיל, זה כבר נהיה 9 בערב, 10 בלילה, 11 בלילה, הנה חצות, וכולם נרדמו, אני לבד. ואני מסתובבים פה, זה לא נפסק. זה לא נפסק, הם פה מסתובבים, הם לא מרפים ממני. שעה 3 ומשהו לפנות בוקר, אני התמקמתי שם על איזשהו קורסה כזאת מול הפינת אוכל, ופתאום משהו גורם לי להסתכל על הפינת אוכל, מעל השולחן של הפינת אוכל, גובה של שולחן כזה, שולחן ארוך, משהו כמו מטר, מטר ומשהו מעל השולחן, פתאום אני רואה דבר ש... עוד הפעם, אני לא מבין, לא, זה לא... אני כבר עוד לא הספקתי להקל את מה שראיתי עד עכשיו, והנה דבר חדש, פתאום יוצא לי, נוצר לי מן, מהאוויר, מן אשן פיח שחור, כדור של פיח, מבעבע את עצמו ככה, כדור, נובע מעצמו, יוצא מעצמו ומתחיל לגדול. פיח, אשן, שחור, סמיך, באוויר עומד ככה, ואני רואה אותו, תנסו לדמיין את המצב הזה שפתאום נגלה לכם דבר כזה. אתה מסתכל, אין קול, אין דיבור, אתה שוכח שבמצב של לחץ בכלל צריך לי, אתה אמור לצעוק, הצילו. אין. אתה רואה את זה, זה כבר מעבר למצב שהדעת שלך עובדת. אתה רואה את הדבר הזה? מי הקצה הימני של השולחן? ופתאום הוא פתחיל לפתוח את עצמו ככה, עד הקצה השני של השולחן, והסוף שלו מתחיל כמו נחש, מתחיל ללכת אליו אחור, אני רואה את זה, אם הייתי בימין, במצב שלי היום, הייתי צורח, שמה ישראל, אני לא יודע באיזה עוצמה. אין לי מה להגיד, אני לא מאמין בכלום, לא יודע כלום, שצריך לעשות משהו. רואה את זה, וכבר אין לי כוחות כבר נפשיים בנשמה שלי, לנסות בכלל לעשות משהו, אני כבר אדיש. התחלתי לספור כמו טבלאות ייאוש, מי שמכיר. שעושים בכלא, בבית הסוהר, שלא תמיד הוא אסירים, סופרים שבוע, עושים קו, אני מחכה ש12 יום של התיקון הזה ייגמרו. אמר לי הצדיק, 12 יום, ובעזרת השם ימים טובים יהיו. זה היה אחד.
אז פתאום מתחילה לי, באותו בוקר, נוצרה לי איזושהי תחושה כזאת שאני, אי אפשר להסביר את זה, שאני מרגיש שאני הולך לעזוב את העולם הזה. אני מרגיש שמשהו הולך לקרות, משהו גדול ונוראי הולך לקרות. אני מרגיש שאני צריך ללכת לאשתי ולדבר איתה, להסביר לה, להיפרד ממנה. איך מגיע דבר כזה? לא יודע. אני מרגיש שאני צריך ללכת ולהיפרד. תגיד לבן אדם, שאתה בא אומר לו דבר כזה, הוא יתווכח או משהו, אתה פשוט רואה שהנשמה היא רובוט, אם זה מה שהיא, זה מה שהיא הולכת ועושה. ואני מוצא את עצמי, הולך ואומר את זה לאשתי. שמי, נראה לי שאני הולך, נראה לי שאתם לא תראו אותי עוד. נראה לי שאני הולך, משהו יקרה איתי, אני נעלם מפה. אני הולך לעזוב את העולם הזה. איך אפשר להבין בן אדם חילוני, בן אדם של קדמה ומחשבים ואלקטרוניקה וטכנולוגיה, בא אומר דבר כזה? לא נתפס. אני בא, פשוט בא ואומר לו, זה המצב, ככה זה. אני מרגיש שאני הולך להיפרד מפה. שתדעו, עוד קצת כבר הייתי מגיע למצב ש... תשמעי, תבטיחי לי שתתנהגי יפה ותשמרי טוב על הילדים. עוד קצת זה ישר, זה לא הגיע לזה. באותו לילה, או לילה למחרת, לא זוכר, בדיוק, אני רגע קורס, כבר לא יכול יותר. לא יכול להישאר ער יותר כבר. אתה רואה שזהו. עם הפחדים שלהם, שהם מסתובבים פה ומטרפים אותי, אני פשוט קורס, אני עוצם את העיניים ונופל. נרדם. וכמו שאני נרדם, אני מוצא את עצמי, מגיע לאיזשהו מקום, מלבני, חשוך, מלבן, מבוי, שיש לו רק ניסה ממקום אחד. איך הגעתי אליו אני לא יודע. חושך מצרים. ומקמו אותי בחדר הזה, בדיוק על הקצה שלו. על הקצה שלו. זאת אומרת, המבוי הזה, היציאה ממנו לתוך חלל שחור, חושך היום ונורא. שאתה, אם אתה עובר את קו הרצפה, נפלת לחושך, זהו, גמרנו, אין חזרה. החושך הזה, זה המוות. החושך הזה, כמו שהסביר לי הרב, זה המוות. מי שנכנס לשם, כבר אין חזור. וחצי מכף הרגל שלי, כבר לחושך. זאת אומרת, אני עם חצי רגל, כף רגל, עוד נוגע, אוחז בקרקע של הדבר הזה. שלא ידעתי מה הדבר הזה. זה חדר בית הדין. כשדיברתי עם הרב, הוא פתח את הזוהר הקדוש, הוא מתחיל להקריא לי, הוא מתאר לי. זה חדר בית הדין של כף הקלע. או אישה שהביאו את עצמם במצבים של עבירות קראת מסוכנות לשם מגיעים, אין משחקים, בלי קיצורי דרך. מפה אני מבקש מכם להיות חזקות, זה הדברים עכשיו התחזקו יותר, אבל שתדעו, כמה שאתם מפחדות יותר, ככה אתם מצילות את עצמכם יותר, כי תהיה לכם מידת הפחד, מידת היראה. מידת היראה תמנע ממכם לעשות את מה ש טוב לו לעשות ולרחוק מעבירות. אני עומד בחדר בית הדין של כף הקלע. הדברים האיומים ביותר שקיימים בבריאה, אין יותר מזה. ושקוראים ספרים של רבי צדיק יהודה פתיה, או שקוראים את הספרים, את הספר שער הגלגולים של הארי הקדוש, שומעים ונחשפים לדברים האלה. אלה דברים שמשם מתחננים להגיע לגן. אבל אני אומר לכם, בנו, מי שנשארת פה, תזכה לערך מאוד מאוד גדול. בהגנה שלה. אני עומד שם, חצי מכף הרגל שלי כבר בחושך הזה,
והחושך הזה זה לא חושך רגיל, החושך הזה הוא חי, שאי אפשר להסביר את זה במילים. החושך הזה חי, אתה יודע שיש שם דברים שאוי לנשמתך אם אתה נכנס לשם. והנה ברגע אחד פתאום אני לא יודע מאיפה פשוט יוצאת הנשמה של אמא שלי שתחיה עד 120, היא בעולם החיים, הכל בסדר, והנה שמה היא גם הלכה לישון הנשמה שלה על השמיים, והנה פה לידי והיא דוחפת אותי פנימה, תיכנס מה פנימה, אני עוד לא יודע, אני להתווכח איתה, לא מתווכח, והיא דוחפת אותי, תיכנס, אסור לך להיות כאן, והיא מושכת אותי פנימה לתוך החדר הזה, והגעתי לאמצע החדר, היא ממשיכה למשוך אותי, לא, אל תעצור פה, היא דוחפת אותי עד הקיר הפנימי של חדר בית הדין, ואני עומד שם, ולתדמתי אני רואה שם צמוד לקיר, אדם שקרוב אליי מאוד, ואני מכיר אותו יותר מדי קרוב, ואני רואה אותו, ואני רואה את הנשמה שלו, היא במצוקת אימים, אני יודע עליו, שם אתה יודע דברים בלי שאמרו לך שום דבר. אתה יודע שהוא בסכנו במרחק כזה שנופלת עליו מידת הדין, הוא בסכנה למצוא את דרכו מהר. אני רואה אותו. אי אפשר, הקירות שם זה קיר, פה זה קיר עם סי, אתם רואים, טיח, יפה, מסודר. הבית דין הוא עשוי, כאילו לקחו איזמל, ופטיש וחצבו, זה סלע, זה כאילו סלע אחד ענקי שחצבו בו מבוי וזה בית הדין. האימה שיש במקום הזה אי אפשר להעביר אותה במילים. זאת אימה שהיא פשוט, הנשמה זה נחקק בה, אי אפשר. זה חרדה שאתה לא שוכח לעולם. אתה יודע שבתוך החושך הזה יש דברים שאוי לנשמתך אם אתה מגיע לשם. אתה צריך בכל כוחך להיזהר לא להגיע לשם. אני עומד שם, אני עומד שם, אומרת לי אמא שלי, תסתכל עוד מעט למעלה, סבתא צריכה להגיע. סבתא צריכה להגיע, עכשיו, אין למעלה, אין למטה, אי אפשר לראות כלום. פה שאתם מסתכלים למעלה, חושך, לילה, כל כוכב כזה זה נקודת אור, זה חיות, זה מרקח את האימה של החושך. חושך שם זה חושך שאי אפשר לתאר. זה חושך שאתה יכול, מרוב שהוא סמיך וחשוך, אתה יכול להרים אותו ככה, להרגיש אותו ביד. זאת חשיכה איומה. אתה תתפלל שם לראות איזה קרנית של אור. ואני עומד שם, ופתאום אני מסתכל בצד, אני לא עמדתי פה בצד ימין שלו, שהרגליים שלי ממש חצי מכף הרגל בחוץ, והנה אני רואה עומדת שמה, אישה. בצד השני של הפיר, לכיוון החושך, עומדת אישה. היא לא נגלתה אליי, היא מסתכלת רק לחושך, יש לה איזשהו לבוש כזה, לבוש צניעות. אם ראיתי בה איזה סממן או משהו שמעיד על זה שאישה, לא ראיתי שום דבר. אני יודע, זאת אישה. ואני יודע בוודאות שהאישה הזאת עכשיו זה הנשמה שלה, הגוף שלה באיזשהו תהליך של מוות עכשיו, שהוא שהיא כבר נפטרה, שהיא בדרך להיפטר מן העולם, היא הולכת. אני מסתכל עליה מבולבל, אבל אני כל כולי כרגע עם אמא שלי שאומרת לי, תסתכל, אני סבתא צריכה להגיע. ופתאום היא למעלה, הגיע, מה זה למעלה אפשר להסביר, פתאום רואה איזה משהו, אור זהוב כזה, אור של זהב מואר, אי אפשר להסביר את האור הזה, כדור כזה קטן בגודל של מטבע, כמו מטבע של שקל. מלמעלה למעלה, מתחיל לצנוח אלינו. אתה מבין שאתה נמצא בתחתית, בקרקעית היקום. אתה נמצא במקום שאי אפשר להסביר אותו, אם אתה עכשיו אומר, אין שם דבר שאתה אומר, בוא נעים עלי, השם ישמור, בוא אני בורח הביתה. אין לי בורח, אתה נמצא במקום, כוכב אחר, פלנטה אחר, לא יודע מה זה, מימד אחר. אתה נמצא במקום שאתה מבין שהבית זהו, גמרנו, נגמר. אין דרך חזרה, עבוד. ואתה יודע שעוד הכל לפניך, עוד כלום לא התחיל. עכשיו הגעת לנקודת האפס. עכשיו תראה מה הולך לעבור עליך. אתה יודע שרה מאוד הולך לבוא ואתה לא יודע מה. והנה אני מסתכל על הדבר הזה שמגיע כדור אור כזה עצום ומגיע במהירות אדירה. מגיע, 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 וככל שהוא מגיע הוא רק הולך וגודל. והוא מגיע, ועם האור שמגיע ממנו, כל הפיר הזה שלנו מואר. כל המקום הזה שאני עומד בו, שהיה חשוך, כולו מואר. הדבר הזה מגיע, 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 ככה, אבל במהירות אדירה. אבל במקום שהם ירדו, הם ירדו והם נעצרו, הדבר הזה נעצר, לא יודע מה זה, בדיוק בגובה של הרצפה של הפיר,
של המקום שעמדתי בו המבוי הזה, נותן לכיוון צד הנפטרת הזאת שם, לא אליי, אליה. אור אדיר, פתאום מהיר, כל אור, אור, אור זהוב, אור של, אי אפשר להסביר אותו, אור של קדושה. ופתאום אני מתחיל לשמוע אנשים מדברים, אנשים מדברים, והם מסתכלים עליה, הנפטרת הזאת, הם מסתכלים עליה ומקבלים אותה, והם קיבלו אותה במין אהבה, חום, אי אפשר להסביר את זה, כאילו הרבה זמן הם לא נפגשו, באיזה אהבה הם מקבלים אותה. הסביר לי הרב, אלה מליצי יושר, באו לקבל אותה, ללוות אותה. איזה מליצי יושר, זה מקום זוועה איפה שאני נמצא פה. אני נמצא במקום זוועה, אני נמצא במקום זוועה. זה לא צדיקה. מקום כזה לא מביאים צדיק למקום כזה. זה לא יכול להיות, זה לא מסתדר. אבל נתנו לה את הזכות הזו, באו לקבל אותה אנשים האלה. אחד מהם, היה לו איזה מבטא כזה של הדודים שאני זוכר מאז, מפעם. הייתה משהו בולגרי, אני מדבר עם ניב בולגרי משהו. עם משקפיים, עם משקפיים. אני רואה אותו, אני אפילו זוכר, התסרוקת שלו נראית. אני רואה את הדברים האלה, ובתוך כל הדבר הזה, הם עסוקים רק בה, הם באו אליה. אבל בתוך הקבוצת האנשים הזאת, עומדת איזושהי דמות, עומדת איזושהי דמות, שהיא לבושה בהדרת כבוד שאי אפשר להסביר, בצניעות, צניעות אדירה, יש לה כיסוי ראש עם גלימה, ויש לה מין סמלה כזאת עד גובה הרצפה. היא אצילית, יש לבוש מלכותי, כל האור שיש שם, הכל יצא ממנה. כל האור שיש שם, דבר כדור אור הזה, זה הייתה היא. האור הזה, עכשיו, על מה שהיא מסתכלת, האור הולך איתה ומאיר את הדבר הזה. והיא עומדת שם ופתאום מבדלת, מבדילה את עצמה מהם, והם עסוקים בשלהם, אני רואה אותם איך הם מלווים את הנפטרת, נותנים לה יד, ואופ, זהו, היא יצאה מהפיר, יצאה מבית הדין. עכשיו זה רשמית, היא נפטרת. כשאמר לי הרב, זה מרגע שיצאת מהקו, זה המוות. נכנסת למוות, אל חזור, אין לחזור. הם קיבלו אותה, ומי שאמר כבר, זהו, הסיפור כבר לא ממשיך איתה, הם איתה, לא. אני רואה את הגברת הזאת, ואני יודע שזו צוותא שלי. אבל היא לא דומה לה. ואני יודע שזו אישה במעמד גבוה, שאי אפשר להסביר. זו אישה שיש לה מעמד ומעלה הוד מעלתה. היא לא ראוי, המקום הזה לא ראוי, לא מגיע למקומות כאלה שאני נמצא. זה לא בשבילה הדבר הזה. היא כולה יוצא מנאור שאתה לא יכול להסתכל עליה. אם אתה מסתכל עליה, אתה מגיש שאתה נשרף. זה אור עצום. היא מסתכלת עכשיו, פתאום היא מתה את הפנים שלה, מסתכלת עליי ככה במבט של... כאילו היא צועקת לי, מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה אתם עושים? כאילו, איזה בושות, מה אתם עושים? מה אתם עושים למשפחה? איזה בושות, איך אתם מתנהגים? זה מה שהבנתי ממנו. ואני רואה את אמא שלי, סבתא שלי עמדה שם, עכשיו הצדיקות האלה הן גם גבוהות, זה לא גובה רגיל של אנשים רגילים, הן גבוהות, הן גדולות יותר. ואני פתאום רואה את אמא שלי עומדת על... זאת אומרת, רוקנת על ברכיים ואוחזת ככה, מביטה מגובה הרצפה על ברכיים, אוחזת את היד שלה, את גב היד שלה, ומתרפקת על גב היד שלה, על הקדושה, על המעמד שלה. שמה ככה את הלכי, אמא שלי שמה את הלכי ככה על היד שלה, ומתרפקת עליה, ואני לא מאמין מה שאני רואה, מתרפקת עליה, על הקדושה שלה, על המעמד שלה, ואני הוצפת שהיא מסתכלת מלמעלה, ולא מגלה אליה שום חמלה, כלום! רגע, סבתא, מה, אמא, מה, לא מחבקת אותה משהו? כלום! בן אדם שלא הולך בדרך שמיים ויש לו אדם מאבותיו, צדיק, קדוש, האדם הזה מבזה אותו, הוא לא ידבר איתו בשמיים בכלל. ראיתי את זה במו עיניי. ראיתי את זה, איך זה קורה? הפניית גב קשה, היא בזה לנו על ההתנהגות שלנו. כולנו, כל המשפחה.
היא פתאום מסתכלת עליה ככה, פתאום מפנה אליה עכשיו, כאילו, עוד שם אמרת לי עכשיו אתה, מסתכלת עליה ככה, מפנה אליה את הפנים שלה, ואי אפשר להסתכל עליה, אי אפשר להסתכל עליהם, זה אור חזק, עצום, אדיר. פתאום אני רואה, ואני נלחם, אני אדם מאוד עקשן באופי, אני מסתכל עליה כדי לראות. ופתאום אני רואה תווי פנים, כאילו שציירו את תווי הפנים שלה. ציירו עם עיפרון פחם את תווי הפנים, הכל מסוטט מושלם. אבל זה חי, זה אמיתי. מסתכלת עליי ככה במין מבט כזה, וכמה שניות, פתח, אני מסתלק משם, אני נעלם משם, אני במהירות אדירה, לא יודע מה, איך פתאום, כאילו מה שפתחו לי, סגרו לי בחזרה, נגמר, המסך נסגר, עד כאן ראית. ואני הרגשתי, אני התעוררתי פתאום, כאילו, לקחו אותי מאיזה 2 מטר, פרח, זרקו אותי על המיטה. אי אפשר להסביר את זה. ואני קם ככה בבעלה היסטרית, והכל ברור, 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 אתה יודע בדיוק איפה היית. הרעדה והפחד, מרוב גודל המעמד, אדם קשוח כמוני, ומתחילות לצאת לי דמעות מהעיניים. עכשיו אני לא רוצה להשמיע קול, שאשתי לא תשמע שאני לא רוצה כבר, מה היא כבר ספגה? זה שתשמע את זה. פתאום אני רואה, אני לא שמתי לב, קפאו לי האצבעות של הידיים. היד שלי, הגוף שלי התחיל תהליך של כיפאון. התחיל להכחיל. אמרתי זה גם בסרט שהעליתי ברפואה, מי שיודע. אדם שהוא חולני או שבגיל מאוד מבוגר, שהוא בבית חולים גריאטרי, או שהוא במחלה מאוד קשה וימם ספורים, איך מודדים את הזמן, כמה זמן נשאר לו? לפי אצבעות טמפרטורת אצבעות הידיים. כי הקור המוות בא, הידיים מתחילות להיות קרות. הגוף מתחיל לאבד את החיות שלו. עכשיו, בן אדם שנרדם בחורף בלילה הכי קר, והרגל שלו נשאר ככה בחוץ מחוץ לשמחה, קפה לו הרגל. אבל להבדיל אלף הבדלות מהדבר הזה, זה קור של מת. אתה רואה את האצבעות שלך, הם פשוט נסגרו, כפועות, אתה גם אם אתה רוצה לפתוח אותם, אתה לא יכול. מוות, אתה התחלת תהליך של מוות. ראית את המוות? היית שם, ראית את השחור הזה? והנה הגוף שלך, איך שהוא מגיב, איך זה קורה. שם הנשמה, אבל בוא תראה הגוף, תראה איך לאט לאט מתקלפת ממנו החיות והוא מת. פתאום אני מסתכל, זה בלעה שאי אפשר להסביר. פתאום אני מרגיש שמישהו מנגב לי ככה את הדמעות. אני רואה אשתי יושבת לידי, פשוט מנגבת לי את הדמעות, לא אין מילים, לא צריכה לדבר לו כלום. היא הבינה את מה שגם אמרתי לפני יום או יומיים שאני עומד ללכת, הבינה הכל, והיא רואה, היא הבינה וידעה בדיוק שעברתי דבר היום ונורא עכשיו. ואמרתי לה, הלוואי, והיו לי את המילים לתאר לך איפה הייתי עכשיו, מה ראיתי? שנייה אחת שם, לעמוד שם, שנייה אחת, אם בן אדם היה יודע את התחושה הזאת שנייה, הוא היה מקבל עליו עול מלכות שמיים 100%. שנייה אחת הוא לא היה מבזבז מהחיים שלו, שנייה, שימו לב. תראו מה קורה, אף אחד לא מודע לזה, תראו איך השנים עוברות מהר. כל אחד עסוק בשטויות שלו, בתאוות שלו, בגחמות שלו, זה רוצה לבנות בית פרטי, זה... איפה ההיגיון שלך? אין לך דעת. אתה לא שאתה עובד כל החיים שלך, אגורה אתה לא תיקח. אתה לא מבין מה קורה פה. אתה בא, תראה כמה ניסיונות יש פה, תראה כמה דברים. פיתויים ושיגונות ושקרים, זה עולם שקר גמור. אתה לא מצליח לצאת מהקופסה הזאת, להבין מה אתה רואה. אם היית שנייה אחת נמצא שם, מבין מה מחכה לך. שנייה! כשאני הגעתי למצב שאני הייתי רואה הלוויות, אני בכלל לא הולך להלוויה הזאת, לא מסוגל ללך לשם. מה אתם יושבים? בוכים עליו עכשיו? מי אתם בכלל? על מה אתם בוכים? אם הוא לא ירא שמיים צדיק, אתה יודע איפה הוא נמצא עכשיו? אתה יודע מה מחכה לו, מה הוא הולך לעבור עכשיו? מה אתה בוכה עליו? מה עכשיו בזמן את הקייטרינג, תביא בורקסים, תעשה סעודת מצווה? צריך לעשות, אין ספק. אבל זה כאין הוא כאפס, הלווה ויכול להגיד לכם איפה הוא נמצא עכשיו. השם ירחם מה הוא עובר עכשיו. מאות שנים יכול לקחת את הדבר הזה. כי הוא קיבל את הדין שלו בכף הכלא. עכשיו הוא נכנס למוות, הוא נכנס לחושך הזה.
משם זה רק הוא יכול לספר מה הוא עובר. אם אדם היה שנייה אחת יודע מה יש שם, מבוקר עד ערב הוא היה רץ אוסף את המצוות שלו, הוא לא היה מחכה שנייה, הוא לא היה חוטא ולא כל שכן חטאות שיש עליהם קראת או דברים אסורים, השם ירחם. הכל מידה כנגד מידה, כל דבר שאתה עושה אתה תשלם עליו, לא יעזור לך כלום, ואין לי מלא, תן לי ברוח מזה. כפו עליי בעל כורחי יראת שמיים. בעל כורחי, עכשיו נראה אותך, נראה אותך עכשיו, שראית את המוות בעיניים, נראה אותך עושה מה שאתה עושה. והכל ברור, הנשמה יודעת הכל. זה לא שאתה צריך לך לקרוא את זה, נכון, יש דברים בהמשך שאתה תלמד ותקרא, אתה תדע. אבל עכשיו ראית. חשבתי, אני כבר לא יודע למה לצפות כבר, מה ימשיך, מתי זה ייגמר? מה שנשאר לי בעיניים זה רק הצדיק, אמר לי 12 ימים, אני לא יודע, זה, ככה אני עושה, לא יודע כלום, כמו חמור, סופר אותם, נו, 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 עוד יום, עוד יום, עוד יום, שבוע יום ה-12 שזה ייגמר כבר. אתם יכולים רק לשער, אני ברור, אתם לא יכולים יותר מזה, וכבר כמה, מה נשאר בי מהכוחות הנפשיים שלי כבר? ואני אדם מאוד חזק, נפשית, קשה מאוד לחדור אליי, יש לי מה שהייתי ילד, כל הזמן נשבו באוזניי המשפטים האלה, אתה יש לך אור של פיל. נכון, האמת, אם לא הקדוש ברוך הוא לא עשיתי את הדברים האלה, מה לעשות, אני נותן לי איזשהו סימן רמז, הבנת, לא הבנת, הבנת, לא הבנת, קדימה, הביתה, תעלה למעלה, עכשיו תבין, עכשיו אתה לא יכול למות, מה שלא נעשה לך אתה תסבול, תתקבל את האיסורים. לילה למחרת, ותקשיבו טוב למה שאני מספר לכם עכשיו, זה לא נגמר. הקדוש ברוך הוא החליט שזה לא מספיק, עדיין לא, הוא צריך עוד. לילה למחרת, עוד הפעם, זה כבר מצבים שפשוט אני קורס, אני לא מצליח להחזיק את האזל שער כל הלילה ער, זה לא עובד. אני נרדם, וכמו שאני נרדם, פתאום נפתחות לי זוג עיניים. בדיוק בזווית כמו שאני ישן, את הצורה, החדר, הבית, התקרה, שם במושב הייתה לנו תקרת נוטפדר, מי שיודע מה זה, תקרות עץ. נפתח, אני רואה את התקרה, אני רואה את העצים, אני רואה הכל. אבל אני רואה לא מהעיניים, אלא נטו מהנשמה. הנשמה רואה מה שאתה רואה מהעיניים, זה הנשמה רואה. לא אתה. אני רואה שאני יושן ככה, אני לא מבין מה קורה. פתאום אני רואה איזשהו משהו מגיע אליי, לא יודע מה זה, אני מרגיש שהוא בא אליי, והוא נכנס לי לתוך העיניים. משהו חדר אליי לתוך העין, כמו טיפה של דיו, שחור, פיח, שחור, פיח. נכנס לי לתוך העין, ככה הוא משתלט לי על העין. שחור הזה, ואני מתחיל לעשות ככה, הנשמה, רוחנית, הכל בממד הרוחני, הגוף, זרוק, ישעה. גר, אני מנסה להילחם, ואני לא יכול עם הידיים, זה לא משהו שאני יכול להזיז אותו ממני. בעל כוחי עכשיו מתמודד, הוא נכנס אליי. והוא משתלט לי על כל העיניים, לאט לאט השחור הזה מתחיל לסגור, מסתיר לי את הראייה. אני מנסה להילחם איתו. ופתאום נהיה הכל חושך, ופאב ומכה, אני אף מהגוף שלי, הופ, למעלה. אני עכשיו באוויר. לא רואה כלום. הוא היה מעליי, הוא בלע אותי. אני בתוכו עכשיו. אני יודע את זה, אני לא רואה כלום, אני יודע שאני בתוכו. והוא בולע אותי, ככה אני בתוכו, ופתאום תוך כמה שניות אני פתאום ראיתי למה כל הזמן אמרו לי שאני אדם חזק בנפשי וכו'. פתאום ראיתי על אמת ממה הוא קרצה הנשמה שלי. כל אדם נורמלי שהדבר הזה היה בולע אותו, עכשיו ישב שם בתוך החושך הזה, רואה את. ואני התחלתי לצרוח שם ולהשתולל, ואני לא מזהה את המילים שאני אומר. אני צועק, צועק שם, ומה אני צועק? זה לא הזמן שלי! זה לא הזמן שלי! ואני צועק, איזה זמן? מה זמן? מה זה? אני לא מזהה את המילים שאני אומר. כאילו אני יודע מתי הזמן שלי, וזה לא הזמן שלי. הוא בא לקח אותי עכשיו, הוא לא אמור לקחת אותי. ואני צועק, וזה מה שנשאר לי. אני ידעתי שזה מה שנשאר לי. ואם אני עכשיו לא צועק, הלך עליי, לוקח אותי. זה עכשיו הקדוש ברוך הוא העמיד ניסיון,
ואני מספר לכם עכשיו דברים, מה שנקרא, מאחרי הקלעים, מה שנודע לי, מה שהבנתי, מה שהסביר לי הרב. אני הייתי צריך להוכיח, אני כבר שייך, לא רוצה להגיד את שמו בלילה, אני כבר בידיו, הדין שלי מחור. איזה, אין לו שום זכויות. זה כפות הבן אדם הזה. שמה שלו עולה ישר אליו, לקוחות הרשע. אני כבר אצלהם. אני כבר בידם. עכשיו פה זה מבחן שהקדוש ברוך הוא אמר, בואו עכשיו יראה לכם כמה באמת, בגלל הגיל, אם הבן אדם כבר מבוגר יותר, אני משוכנע, כותפים אותו מפה ככה, כמו הגווניה לוקחים אותו מפה, לא חושבים בכלל. אתה כבר מצית את מרב הזמן שלך. לא תיקנת את הדרך, עכשיו תשלם. אבל פה בגלל שאני הייתי במצב של גיל כזה, הקדוש ברוך הוא שם אותי במצב, בוא תוכיח כמה אתה באמת רוצה להישאר פה. אבל שבן אדם בא אליו, בא זמנו ולוקחים אותו, אין לו אפשרות בחירה, פשוט לוקחים. פה הם לוקחים, אבל במצב של הפחדות, לוקח אותי, הוא עכשיו, אם אני אשכנע, הוא יחזיר אותי. הנה הייתי בכף הקלע, בבית הדין החזירו אותי. והנה עכשיו הוא בא ולוקח אותי, אני אצלו. אם עכשיו החליט שהוא חוזר הביתה לבית שלו, למקום שהוא נמצא בו, אני איתו, גמרנו, אני בלוע בתוכו, נגמר סיפור. ואני עכשיו במצב שאני יודע שאני צריך ליצור, זה מה שנשאר לי, זה מה שיש לי. ופתאום אני צועק אימים, צעקות שאי אפשר לתאר אותם. אני צועק, ופתאום אני רואה את הדבר הזה, הוא מתחיל לרעוד. תגידו לי איך זה נראה, לא יודע, הוא התחיל לרעוד. כאילו הוא כועס, הוא רועד ורועד ורועד ורועד. ופתאום משחור הוא נהפך לכתום, מכתום הוא נהפך לאדום, לאדום וצהוב, ופתאום טרח. כולי להבות של אש, כולי מוקף אש. אש, להבות של אש, אני לא מצליח לראות את הסוף שלהם. כולי אש מכל הכיוונים שלי, אני בתוך מדורה, נשרף. אני ברגע אחד מוצא את עצמי בתוך מדורה, ואני נשרף וצועק, אני לא מפסיק. כי אני יודע שזה הצ'אנס שלי עכשיו, לצעוק, לקרוא את השמיים שם, שישמעו מי צריך לשמוע בבית הדין, שאני גם יודע שסבתא שלי נמצאת שם בבית הדין, היא חלק מהעניין הזה שהחזירו אותי, נלחמה עליי בזכות הזכות אבות שלה, שהייתה צדיקה גמורה. לדקה אחת אני אעצור. סבתא שלי, מי לדעת הבן האחרון שלה, צעיר, חלתה בפרקינסון היום בצורה, בגרסה הכי קטנית שיש. סבלה איסורי אימים. כמעט מחצית חייה וגם הרבתה בשנים. בפרקינסון היום. אמר לי הרב, היא באיסורים שלה, אני כל פעם אומר רב, אני לא מציין שמות, אבל זה כמה רבנים, באיסורים שהיא עברה, היא קנתה את הצדיקות שלה. היא סבלה את האיסורים על האבונות של כולם במשפחה. כל האבונות שלהם, כל החטאים שלהם, הכל עליה. היא אוכלת את כל האבונות האלה, לראיה, אתה רואה? והיא הגיעה למעמד שלה, בזכות האיסורים האלה היא קנתה את המעמד שלה. ואני יודע שהיא בבית הדין, היא עכשיו היא עם הדיינים האלה, ועם הקדוש ברוך הוא משגיח על הכל, וברגעים האלה, אני לא יודע איך להסביר, אני יודע שהקדוש ברוך הוא היה לידי, עומד לידי, עומד לידי ובודק אותי עכשיו כמה אני באמת רוצה להישאר פה. רואה איך אני נלחם להישאר. צועק צרחות אימים. ופתאום הדבר הזה, נתנו לו מבית הדין, קבעו לו קצת זמן, כמה זמן הוא יחזיק אותי ככה, ויוריד אותי. פתאום, טרח, עוד פעם במכה אחת, אני נופל על הגוף שלי ומתעורר. כשאני מתעורר, אני כאילו מרגיש את הגרון שלי, אני אומר, בואי, איזה בושות, בואו, אני בואי, נראה לי, ירדתי פה את כל המשק עכשיו, מה שעשיתי פה. אני רואה, אשתי ישנה, את הילדים ישנים, פתאום אני רואה, אבל אחד הילדים שלי, שם יושב לידי, ואני רואה אותו עם פרצוף כזה, לא משהו. אז אני אומר לו, תגיד, ככה בא, אני מנסה ככה לשאול, שאני לא אראה, לא אביל אותו. תגיד, אולי אבא מתוך חלום דיבר, אמר איזה מילה? אמר לי, לא. אמרתי, ולמה אתה נראה ככה? אמר לי, אבא, היה לי חלום מפחיד, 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 ואני יודע שזה קשור בזה. והנה פתאום גם אשתי מתעוררת. אשתי מתעוררת, פתאום חושפת לי איזשהו פרט מאוד גדול, מספרת מה היא עברה עכשיו. וזה עוד דבר חשוב להגיד לכל מי שנמצאת פה. אין אישה כמעט שלא עברה הפלה. אישה שעברה הפלה, הרי זה רצח.
פי דין שמיים. ויש תשובות מיוחדות שצריך לעשות את זה. והתינוק הזה של ההפלה בא לאשתי בשמיים, גם את נשמתה אלו, כי התיקון שלנו ביחד, והיא עמדה פנים מול פנים אלו, ואני לא רוצה להרחיב מפה יותר, מה זה נשמה כזאת שנרצחה על ידי אישה שחתכה לה את הזדמנות לבוא בגלגול. זהו, מבית את הגלגול שלו עכשיו. עכשיו הוא חזר במצב. המקורקל שהוא נמצא, עכשיו הוא נמצא בשמיים, מתמודד עם זה. הייתה לו הזדמנות לבוא לתקן. מה המשמעות של הפלה? באיזה איסורים זה נפרע מאדם? כל זמן שבן אדם חי, שאני מדבר בן אדם, זה איש או אישה, זה הזדמנות פז שלו בכל רגע. והיצר הרע זה אומנות מה שהוא עושה, הוא כל כך יודע, הוא בא לבן אדם ומפיל עליו תרדמת, מפיל עליו אדישות, מפיל עליו אפתיה, והוא יודע אם זאת לא אותה אישה, יודע בדיוק איך לעשות לה את זה. לטמטם אותה, להרדים אותה, דווקא בדברים שהיא צריכה לתקן בהם. דווקא הדברים, הוא ייתן לה להתחזק בדברים, כל מיני קשקושים של זה. אבל בדברים שהיא צריכה לתקן, שעליה מחכה לדין כזה בשמיים, הוא לא ייתן לה להגיע לזה. והוא ידח להביא אותה במצב הזה. אבל מי שקרוב לדת ולתורה, מחוזק. מי שקורא, מי שיודעת, יש יצר הרע ויש תורה. מי שמרבה בשיעורי תורה, הבא בתתחזור, כל הזמן עם צוברת, מייצרת את הכוח הזה להתמודד איתו ולא לתת, לא לגרום לה לאבד את הדעת שלה, להרגיש את התחושות, להרגיש את מהווי הלב, מה היא באמת צריכה לעשות, וכל אדם מרגיש מה התיקון שלו. במקומות שהכי קשה לו, שם זה התיקון שלו. איפה שלא מצליח. אני חוזר לסיפור. אותו לילה, אותו מקרה היום ונורא. כל המית בתוך זה. נשאר עוד לילה אחד. אחד, נגמר התיקון. לילה אחד, אני סופר אותם, אפשר להסביר, כמו חנוכיה של... חנוכיה עם נרות כאלה, אני סופר אותם, נו, מתי נגמר? זה האחרון. מגיע הלילה האחרון, עוד פעם אני הולך לישון. לא מחזיק מעמד. כמו שאני נרדם, מגיע אליי, שהוא משהו כזה, עוד פעם נפתחות לי העיניים. אני מרגיש שמשהו הולך לקרות. לא יודע, ואז הנה, מגיע אליי איזושהי דמות על המיטה שאני ישן, בדיוק בתנוחה שאני ישן. דמות גדולה כזאת, צללית גוף אדם, הכל מאשן. הם כולם מאשן, הם פיח, אשן פיח, שחור. כולם. והפנים שלו זה צללית אדם, והראש שלו גולגולת שאני לא מאחל לאף אחד מכן לראות דבר כזה. אימה. והוא כופף את הגוף שלו לעברי, עכשיו אני ישן על המיטה. הוא מושיט לי יד כזה ואומר לי בואו כזה תן לי את היד, בוא אני אקח אותך, זו הזדמנות האחרונה שלי לקחת אותך. אומר לי כזה בבוח בואו כזה, תן לי יד. את האמת שאני לא חושב שיכול להיות במצב, הם התישו אותי כבר שהגוף כבר קיצצו אותך, די כבר, אין לך כוח, אתה כבר נשבר. את הדבר הכי טבעי והגיוני שאתה פשוט הושיט את היד ואתה תראה כבר אין לך כוחות. הושטת לו את היד, נפן שלך נפסדת אותו. הפסדת את החלון הזדמנויות שלך. זה לא נתפס מה, איזה יצורים, איזה דמויות, איזה אישויות יש בעולם הבא, במקומות הלא טובים. לראות דבר כזה, זה אי אפשר, אני לא אשכח אותו למשך, כל ימי חיי, זה, אני את הדברים האלה, זה כבר לא אשכח, אני חי איתם. אני עם החושך גמרתי, לכל החיים שלי בעולם הזה. אבל אני יכול להגיד לכם, זה היה ההזדמנות האחרונה. וכמה פעמים הוא מושיט אליי את היד, ואתה רואה, היום אני אומר, דבר כזה, הוא פשוט לוקח אותך והולך, מה זה? זה משהו, מה זה? אנחנו נשמה רכה מסכנה ועלובה. מה לעומת הדברים האלה? אין לך כלי בכלל להתמודד איתו. הוא לא החליט שהוא לוקח, הוא לוקח אותך. אין לו אישור לזה. אין לו רשות לקחת אותי. והוא עולה למעלה, עוזב אותי, ונגמר סיפור. אני מתעורר באותו לילה, מתעורר שהוא הולך, אני מתעורר, וכבר, אין כבר מה לבכות, מה לעשות כבר, אתה כבר עברת את הכל. והנה הדבר הזה נגמר עובר, נגמר היום על המחרת, נגמר התיקון, עבר הזמן, הנר והברכה האחרונה, ברוך השם. ברוך השם. נגמר. הולכים לצדיק, אני כבר בלילה, בזה מבין שאני, מה לעשות, אני יהודי, אני חייב ללכת לבית כנסת.
קודם כל קיבלתי את השלווה שלי בחזרה. מלא פחדים, סיוטים, הכל, הכל קיים. אבל ברוך השם, זהו, עזבו אותי. נגמר סיפור, ברוך השם. עכשיו אני יודע שאני צריך ללכת לבית הכנסת. מתחיל ללכת לבית הכנסת, אין ציצית, תפילין, אין לי כלום. ציצית שהייתה לי זה היה בבר מצווה. תפילין, איפה יש? הצלחתי ועשיתי שמיניות באוויר והשגתי תפילין והשגתי ציצית, אני הולך בבוקר לאותו, לבית הכנסת ושם כמו זה, רגע, איפה, מה, איך, מה עושים, מה, תעזרו לי. התחלתי לעשות, התחלתי ללכת כל השבוע לבית הכנסת כל בוקר והבנתי שאין, אני חייב, זהו. אם אני לא הולך לבית הכנסת, אני פותח את הכל מחדש. מגיע יום שישי. יום שישי? אני אלך לבית הכנסת בערב? מתי זה היה דבר כזה? לא היה דבר כזה. מימי לא היה דבר כזה. אני הולך לבית הכנסת, ערב שבת. אין לי בגדים לשום דבר, כל הבגדים של ג'ינסים וכל מיני טישרטים, מטפסים. אני לא מכובד ללכת לבית כנסת ככה. נראה, זה קרקס, מה, התביישתי. אבל איך שלא זה, אמרתי, אין מה לעשות, תשמע, זה שמה, לא יודע מי, אני חייב ללכת לבית כנסת, אם לא יבוא עם מה שאני עושה. מהר מלך לבית כנסת, מהר! אל תתעסק. עם מי אל תתעסק, לא יודע. לך! אני הולך לבית הכנסת, אני יושב, פתאום נפלה עלי איזה מין נחת כזאת, לא יודע איך להסביר, נחת, אני יושב, אני אומר, תראה מה זה, סיוט חייך, אתה לא מצליח, לא הצלחת לחשוב איך אתה מגייס כוח שאתה הולך לבית כנסת, הנה אתה יושב, תראה אנשים מתפללים פה, שרים, תראה איזה נעים כאן, למה לא באת? למה לא באת? אני פותח את הזה, לא מכיר את התפילה בכלל, שם כולם במזמורים, זה התפילה, אני ככה איתה, ממשיך, עולה מסיים את התפילה, סופג אווירה, סופג יהדות, סופג קדושה, נהנה. שיבו טוב למה שאני אומר לכם. נגמרת התפילה. במושב היה שם, איפה שאני גר, אני היחידי שהולך בכיוון הזה, שם בין מטה של עצי זית. כולם הולכים שם, גרים שם, כל המשקים שלהם באזור הזה. אני הולך לבד. הלילה הראשון, הייתי שבוע ימים בבית כנסת, וערב שבת ראשון שאני עכשיו, הייתי בתפילת ערבית, קבלת שבת. מה שידענו, גוש וחצי ידיעה בהלכה, מה שומרים שבת, מה עושים? בסיסי ידענו, להקפיד, לא להדליק אש, לא חשמל, בסיסי. ואני בדרך מבית הכנסת הולך שמח, פתאום, האוזן שלי מתחילה לשמוע, אני שומע אנשים שמחים, אני שומע אנשים שרים, אני שומע אנשים רוקדים וצועלים. בוא'נה, מושב פה, אני באמצע, באמצע... שממה, מה זה, איפה זה בא? ואני מרגיש כוח שאומר לי, תסתכל לשמיים, תשמע את זה. פתחו לך משמיים שתשמע את זה. תבין מה עשית עכשיו שהלכת לבית הכנסת. תראה מה גרמת. אני שומע אנשים שמחים ושרים. אי אפשר להסביר את זה. אני הייתי שם אסף בכי. פתחו לי ואמרו לי, תראה מה זה יהודי אחד. אחד. רשע, שפתאום הולך לבית כנסת בערב שבת. תראו מה הוא עשה. אנחנו לא יכולים אפילו להבין את זה. את האנשים השמחים האלה לא נתנו לי לראות. נתנו לי לראות את כל הזוועה שיש. שאני חי. לא נתנו לי לראות את האנשים האלה. זה אנשים צדיקים. אני לא יודע למה, אני פשוט הבנתי. זה אנשים מכובדים. זה אנשים עכשיו שבשמיים נמצאים איפה שהם מתפללים בשבת. איפה שחוגגים את קדושת שבת. אנשים צדיקים, נתנו לי לשמוע אותם. אבל מי אלה? מי אלה? מה, יש נקשרים בשמיים? מי אני מכיר שם? סבא שלי, סבתא שלי. וזה הרבה אנשים שם, מי אלה? תבין מה זה אומר. התחלנו תהליך, התחיל להתחזק בהדרגה. ופתאום אני מתעסק בעניין של... של... עבודה שהייתי מצלם וידאו ודברים כאלה, השם לכם דברים לא רק בחתונות, אתם יודעים מה קורה בחתונות מעורבות. הייתי מצלם דוגמניות, דברים שהיו מחליפים בגדים על ידי ככה כאילו כלום. עכשיו תגיד לבן אדם כזה שהיה במצב כזה, להגיד לו מה זה נקרא שמירת העיניים. בסדר, לשמור את העיניים, אתה יודע מה? אתה רוצה שמירה, אם היה איזה מישהו משמיים בא מנהל איתי איזשהו שיח, הוא אומר, תשמע, תראה אילן, לא יפה מה שאתה עושה, מה, אסור לך. הוא אומר, בסדר, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? לא מצלם, אל תצלם דבר, אסור לך להיות שם בכלל.
לא, אתה יודע מה, בסדר, אז אני לא אצלם זה. אבל מה, גם לא הולכת לים? בוודאי שאסור הולכת לים. הוא לא היה מצליח להביא אותי, אם לא יראה את היראה, היראה, פחד, להבין אותי, להבין, שאני אבין מה המשמעות. כי הייתי מנסה לנהל איתו ויכוח. מה, בחורה שעוברת ברחוב, אני לא יכול להסתכל עליה? לא! אתה יודע למה? אתה רוצה לראות מה זה גורם לך? בוא תראה מה עכשיו נרשם לך, מה אתה צריך לפרוע בשביל הדבר הזה. אם אין לבן אדם, אני מחזיר לתחילת השיחה, מי שיש לו יראת שמיים גדולה, זה בן אדם שינצל. לא אני אמרתי את זה. ואז אני מתחיל ללמוד את התורה, אני אומר שפתאום אני מגלה שאני בור ועם הארץ. מה לעשות? במושב ליצים לא תשב, אבל אני עכשיו לץ. מה אני יודע בתורה? פתאום אני אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, פתאום אני יקרה, שמי לדבר, שיבוא בשמיים, אני מדבר איתו, איזה כיף. אני מדבר איתו, ואני יודע שהוא שומע אותי. אני יודע שהוא שומע אותי. למה, איך יודע? לא יודע. יודע שהוא שומע אותי. אני מבקש דברים, אני אומר, תשמע, תעזור לי. בושה. אני עכשיו אמור ללמוד, לקחת אותי לבית המדרש, בוא נמצא פה, כולם דוסים כאן. אני מעלים אל האנשים האלה בכלל. תראה, כולם פה פותחים גמרות, דברים, אני שורה, משפט לא יכול לקרוא פה. אני לא מבין כלום, תעזור לי. אני מתחיל לקרוא ולקרוא, ונתחיל ללמוד, ומתחיל לשבת לבד עם עצמי בבית. ופתאום אני נתקל בספר שמות, פרשת יתרו, מעמד הר סיני, אנשים מדברים על יראה. להיות עם שלם שעומד, והר שלם עומד מעל ראשם, כפוף מעל ראשם, התהפך עליהם כגיגית, ורש"י מפרש שמה. אם יקבלו את התורה טוב, ואם לא, קרף, נגמר. אז מה זה לא יראה? יש דבר בלי יראה. שאתה יודע, מידת, אין לך ברירה, אתה חייב להיות יהודי. לא בחרת את זה. לא בחרת מתי תבוא לעולם הזה, מסכת אבות. לא בחרת, אתה לא יודע מתי תלך, אז זה נתפס לכם היגיון כזה. בן אדם חי, הולך, איזה תוכניות, מה אתה מתכנן? התוכנית שלך לא שווה שקל. אתה יודע מה יהיה מחר? בן אדם הולך עובד כמו חמור, והחפץ חיים מלמד פה בספר, והוא מלמד על אנשים שהשתעבדו לבתים יקרים בשמיים, מה עושים להם, שם זה נקרא דירות רחבות, דירה הרבה יותר ממה שהוא היה צריך. ובגלל זה הוא היה צריך להשתעבד מבוקר עד לילה, לעבודה, כדי להחזיר את זה, לשלם את הבית הזה. ואיפה ללמוד תורה? מה אתה מצפה? מה תגיד? הייתי צריך להחזיר את הבית? מי אמר לך שאתה צריך לגור? מה זה צניעות ומה עושים לאנשים שהגזימו בגוזמאות, ברכוש, בבגדים יקרים, בדברים שהם לא הגיוניים? ופה הוא מספר בפירוש כל הזמן, תראה את העונש, אם אתה לא ירא, אתה לא יכול לקיים את התורה. אתה לא תעמוד, אתה כולכם על הניסיונות. איך שנולדת, פטרח, ידביקו לך יצרה, הוא לא עוזב אותך. איך אתה צריך להתמודד איתו, אם אתה לא פוחד? הוא ידע איך להביא אותך בדברים. אנחנו עולים למעלה, אנחנו עוברים דרך ארוכה מאוד, עד שנחזור עוד פעם בתיקון. כבני אדם. הוא בינתיים איכשהו נגמר, אתה כבר קיבל הקצה לגוף אחר, זה לא נגמר. הדברים שחשוב מאוד להבין. אני פתאום, עם הזמן, הסוד הזה, הדבר הזה נשמר לי בבטן, למי אני אספר דבר כזה? ופתאום הקדוש ברוך הוא מתחיל לשלוח אליי שליחים, מפה אנשים, בני אדם, ופה הוא בחר לעשות את זה עם רבנית צדקת שהיא הייתה פה וכולכם מכירות אותה, הרבנית רויטל לוי, ובדרך לא דרך היא מגיעה והיא יוצרת קשר עם אשתי ופתאום נהיות חברות ככה. עוד פעם, אין שם היגיון, זה הכל יד מכוונת. והיא שומעת, והיא לא מוותרת, היא באה ושומעת את הסיפור הזה, והיא אומרת לי, אוי ואבוי, אם אתה לא מספר את הסיפור הזה, אסור לך. אתה חייב להגיד לאנשים שידעו. אנשים לא עברו דברים כאלה מכל הסיפורים שיש. אנשים לא ראו על חי את מה שאתה ראית, חי. שאתה חי, לא שינה, לא חלום, לא איזשהו משהו, איזושהי חוויה רוחנית חוץ גופית. ראית את זה חי. אתה חייב לספר את הדברים האלה. והיא לא מרפאה. יום, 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 וזה זכות שלה. בזכות שמיים שלה, שבזכותה, הדיסק הזה וזכות בעלה, זה יצא לפועל. הדיסק הזה משכו אותי, עוד שניהם משכים אותי עם לולאות לאולפן הקלטה להקליט את הדיסק הזה, שיש פה דיסקים שהבאתי לכם, והשם מי שיקח ויזכה את הסיפור הזה להרבה אנשים אחרים, ופתאום הסרט הזה מגיע לאיזשהו גוף מאוד גדול שקשור למקובל מטבריה, מה שמו הרב קוק, מטבריה. וזה מגיע לשם והם רצו הם לפיץ את הסרט הזה מטעמי כמה דברים, החלטנו שאני לא עושה את זה, אבל אחד הרבנים הגדולים הצמודים לרב קוק אומר שם לאיש הקשר שהיה איתי, תגיד לבן אדם הזה, הוא השליחות שלו פה, התיקון שלו בעולם הזה, הוא בא פה לעשות זיכוי הרבים, זה השליחות שלו, על זה הוא בא, וזה
עוד הפעם, על איזה רבנים באיזה סדר גודל אנחנו מדברים? זה אנשים קבליסטים גדולים מאוד. והוא אומר לו, תגיד לו, שזה התיקון שלו, הוא בא לפה לזכות את הרבים. פתאום אני רואה, תראה מה בנו פה משם, מה עשו כאן. מה המשמעות של זיכוי רבים? כל אדם שאתם תספרו לו את הסיפור הזה, או שאתם תיתנו לו דיסק אחד כזה, שישמע, אין לכם מושג מה זה יכול לעשות. יכולים לתת את זה לאיזושהי גברת, ואין לכם מושג, בעוד כמה זמן פתאום תתחילו לראות אותה, מתחילה לעשות איזשהו משהו שקשור בקדושה. תקבל עליה איזשהו משהו, עוד משהו קטן. כל משהו קטן שהיא תקבל על עצמה. אתם יודעים מה הזכויות שאתם מקבלים? וכמה אתם תצטרכו את הזכויות האלה? אני אמרתי, מה הקדוש ברוך הוא? מה, בן אדם כמוני ש... במה תרמתי לעם ישראל? כלום! נלחם עליי! נלחם עליי! תבינו כמה הוא אוהב כל אחד. כמה הוא נלחם על כל יהודי. ומי אנחנו היום? כמה זמן נשאר כבר לסוף שנת... סוף שנת האלף השישי? זה כבר משיח פה. אין ברור. מה נשאר? הלו כל הנשמות הצדיקות, למה יש נסיגת הדורות? באו נשמות בגלגול, נשמות גבוהות וזה, עשו את זה, הם נמצאות בגן עדן, חכות לעולם הבא. אנחנו, כמו שאמר לי תלמיד חכם, אנחנו כבר הקליפות של העקבים של הרגליים, תחתיות הרוחניות אנחנו. באו בגלגול ולא הצליח לתקן, עוד הפעם השני יודע מה עברנו, ועוד הפעם באנו בגלגול ועוד הפעם לא תיקנו, ועוד פעם, די, מספיק. זהו, צריך לתקן. תראו כמה סבלנות הקדוש ברוך הוא נותן. פעם ראיתם דבר כזה, אתם פותחים את האינטרנט, כמה סרטים. אנשים שהיו, יש אנשים שאם היו, ראו רב גדול, שהוא גם דיין בבית דין של מעלה, שדן אותם והחזיר אותם לפה. ויש הסכמה של רבנים גדולים לסיפורים שלהם. כמה דברים יש כאלה ועדיין לא להתחזק?